מה העניינים? מה שלומכם? שלום לפוקסטיים. מי עוד הגיע? פרו-רוי, מוישה ברגיג. היום, יום שישי, 11 בלילה. נארגן פה את הסאונדים. אנחנו היום עם RTX ברודקאסט. אתם רואים, אין מאחוריי מסך ירוק, ולמרות זאת, אני שקוף על הרקע, רואים אותי טוב יותר מאשר אי פעם. מה ש-RTX עשו בשבילנו, אמנם יש פה ושם כאלה הפרעות לבנות, אתם רואים? אבל יותר טוב יותר פשוט ממסך ירוק. מה גם שהמסך ירוק כל פעם שאני שם אותו, זה מעוות את הצבעים, עושה כל מיני בלגנים. ובכן, אז חוץ מזה יש לנו סינון רעשי רקע, אז לפי דעתי, גם אני מוחא כפיים, אולי אתם לא יכולים לשמוע את המחיאות כפיים. אז זה לא נקרא כפיים. נכניס את הסאונד של המשחק. תגידו לי אם אתם שומעים את הסאונד של המשחק. האם אתם שומעים את הסאונד של המשחק? תגידו לי אם כן או לא, פוקסטיים, מישהו, תגידו לי. אני שומע את המשחק. אני לא יודע אם אתם יכולים לשמוע אותו. תגידו לי שאתם שומעים את המשחק. אני רואה כביכול שאתם שומעים אותו. השאלה אם אתם באמת שומעים אותו. בואו נתחיל בינתיים. נזכר איפה אנחנו, מי אנחנו, מה אנחנו. אם אתם לא שומעים את המשחק, תגידו לי. שומעים, יופי. אז אם שומעים, מצוין. שומעים טוב, שומעים חזק, שומעים מדויק. מה אתה אומר, מיסטר דוש? אנחנו, כמו שאתם זוכרים, הגענו כבר לווייט צ'אפל.
אנחנו במשימה של ה-Chapter 2, Blackmail in Whitechapel. הכיסא שלי נפל. יותר טוב. שלום למאמה אוף, שומעים בסדר, מצוין. אם שומעים חזק, תגידו לי, אני יכול להנמיך את המשחק. איך שומעים אותי? אני חזק, אני חלש, אני גבוה, אני בלונדיני, עיניים כחולות. מה העניינים? לא יבלושי. בואו נראה, נדמה לי אם אני זוכר נכון, אנחנו כבר ערפדים ברמה 12 או 13 או משהו כזה. נכנסים לצ'פטר 2. מצבנו במשחק לא רע. היום אולי נפגוש את הכלב הביבים הזה, או איך שקוראים לו, שזה האיש הזה עם האצבע הגדולה, שהוא עושה ככה. כן, שומעים מעולה, מצוין. אז הנה אנחנו בבית שלנו בווייטשפל, אנחנו ממש 12. אנחנו בפול פלפילו. בואו נזכר שנייה מה מצבנו. אז הנה אנחנו בווייטשפל. בואו נלכת להסתובב קצת באזורים שלא הסתובבנו בהם בווייטשפל. המשך הסטורי הוא פה. למצוא את דריוס פטרשקו. היי, הוא שירלי, מה נשמע? למצוא את פטרשקו. אם נמצא אותו, הסיפור ימשיך. יכולים להמשיך עם הסיפור. אנחנו יכולים... יש לנו פה את החבר'ה החולים. לזה יש מיגרנה, לזה יש עייפות. אם אני זוכר נכון, יש לנו כבר יש לנו תרופות נכון, יש לנו תרופות, בואו נראה. יש לנו לספסיס, יש לנו לברונכיטיס 2, לאנמיה 1, לפתיג 3, אפילו לקולד, יש לנו טיפול. אז מצבנו יכול להיות טוב. יש לנו פה איזה דמות שלא מצאנו, זה הדמות עם הברייל, הבחור העיוור. אני יודע איפה הוא נמצא, אבל אנחנו צריכים למצוא קודם את כל הפתקים. יש לנו אחד מתוך 4 עוד 3 פתקים חסרים. אז אנחנו נצטרך לטפל במיגרן, בעייפות ובקולד של הבחור הזה. מה נשמע שירלי? חשבתי שאת מפחדת הנה פה רגע. כמה יש לנו? ספסיס, ברונכיטיס, אנמיה, פתיג וקולד. אז מה חסר לנו? חסר לנו עוד משהו. אני תמיד שוכח. מה זה היה? וגם הגברת הזאת יכולה במשהו. יש הרבה חבר'ה חולים בפתיג. אנחנו נצטרך עוד הרבה תרופות של פתיג. טוב. וזה עם הדק. אוקיי. מיגרנה. אין לנו תרופה למיגרנה עדיין. מיגרנה וקולד. אוקיי, מה מצבנו מבחינת נשק? מצבנו טוב, מה העניינים לוי? מצבנו מבחינת נשק לא רע. בכלל, מצבנו לא רע. בואו נצא לדרך. בום. יאללה, נסתובב עוד קצת... אולי ננשוך איזה אח בראש ככה. בשביל שיהיה לנו... הנה ספיטפייר הגיע. בואו נמצא קצת דברים. נמצא אנשים, נתקדם. מה מצאנו? ספרינג. שותים ספרינג. טוב. איפה אנחנו במפה? בואו נמשיך צפונה. יש פה את הכנסייה. ואת הבית קברות. נפגוש עוד אנשים. וזה ייתן לנו עוד משימות. וככה נוכל להתקדם. יאללה, צפונה זה לשם. הנה, יש פה אנשים. רבים? Neighbors. Excuse me, sir. I have a few questions for you. Another journalist? I didn't answer the first one, so piss off. I'm not Piss off. a doctor. A doctor, you say? It's quite a rare breed in this part of town. Really? איזה מבטא. But still, here I am. אבל לא לשכוח לייק, לא לשכוח לשתף. At your service. I'm Joe לא נראה לי Peterson. שקיבלנו. איך? Lost in ג'ו Joe פיטרסון. And I don't remember asking נראה for לי your שקיבלנו. service, sir. טוב, בוא נראה. דורותי קיין. Have you heard of a nurse? Dorothy Crane. שמע עליה? Yeah, I know her.
One of the few good souls who dare to help the sick around כן, here. אוהב Could you אותה, please למה לא? tell me למה more לא? about her? She's a nice girl. Nice Welcome girl. items. I offered to give her a hand, but she said my reputation would attract too much attention. אוקיי. מה הוא יספר לנו? According מחסור to ברופאים? you, physicians are scarce in this part of town. Why is that? Not familiar with this. איזה שאלות האלה? מה זה השאלות האלה? I guess your fancy colleagues are too afraid of being stabbed in the back. This part of town does have quite a reputation. יכלו Would you לעשות say להם. it's justified? Totally. קצת טבעות פנים, קצת Look at me, for מימיקה. instance. I always look my opponent in the eye before knocking him out. טוב. הוא בריא. כמו שהוא שווה 1500 XP, הוא מרמה 3, אז בכל מקרה אפשר לנשוך אותו עדיין. May I ask what you מה do? הוא עושה פה? בוא I do נראה. whatever I want, and sometimes even more. Sod off. אוקיי. מה עוד יכול לעזור לנו? אנחנו לא רוצים לדבר איתנו. טוב, כל טוב לך. Good. עם החבר שלו. דבר איתו. Welcome, sir. Please take a browse of my wares. I am Is there? Dr. Reed. I would like to ask you a few questions if you don't mind. Doctor? דוקטור. I'm Barrett Lewis. ברט Usually לואיס. I don't have time to waste with talk, but at this hour of the night I can רואים איזה hardly כוסית refuse. דם? לכבודכם? מה אתה אומר? לחיים? רגע. זוג קצת דם טרי. הבאתי דם טרי במיוחד ליום. שיהיה לנו דם טרי זה עוד סוחר אחד. שיהיה לנו דם טרי לכבוד השידור היום. אז כן. חיי הערפדים שבדרך. נהדר. אוקיי. אז בוא נראה. ברט לואיס ברמה 4 כמובן. שווה הרבה XP. Have you heard of a nurse called Dorothy? Nurse Crane. So the bitch really is a nurse then. Always אותה. thought she was just some crafty foreigner, that one. אוקיי. She's an Yes, excellent she's a nurse. nurse, and quite a good one. What did she do to gain such notoriety? Dorothy Okay. Crane ain't even a real name. Something like Dorothea Craniu. Something like that. Came to England fleeing the war. I was גם כן told. רומניה. Doesn't explain why she irritates you so much. Your precious nurse Crane gives away medical supplies and prescriptions for free. I offered to sell it for a fair cut, but no. Miss Crane wanted to play the quiet saint. אוקיי, גילינו על דורותי, כן. עוד רמז, נשאר לנו מה? זהו, רמז אחד רק? עושה לנו רמזים עליהם. אוקיי, יש פה עוד איזה בחור בין שני אלה. אוקיי. How is How is business? business around here? Business? I have no business. Between this racket, theft, and customers getting scared, I'm losing money every day. I see. מה אתה אומר? Sounds like you blame someone in particular for your situation. It's no secret Joe Peterson spends his time harassing merchants. But with me, he's trying to put me out of business once and for all. אוקיי, ג'ו פיטרסון. וגם עליו, מה גילינו עליו? 1 מ-3. יפה מאוד. בריא. As a merchant, you see white מה העניינים, מוישה? הכל טוב? Have you noticed anything out of the ordinary recently? What you mean besides the epidemic, the war, and all the usual crap? As long as שמתם I שהם can הולכים remember, בלי this part of מסכות town למרות has שיש been a להם bottomless את pit. השפעת And no sign of הספרדית the bottom משתוללת yet. שם. וחלק מהאנשים יש להם Violence is increasing. מסכות. Yeah. מעניין. A few nights ago, some blokes jumped me. Came out of one of the condemned... מוישה, איך היחס בין הווליום שלי לווליום של המשחק? אני מעליו או שהוא מעליי? Why did you go there? In the closed workshops nearby. I worked there as an apprentice in better days. Now I only go to find trinkets or tools. Too bad I was mugged though. There was good money in that little box of loot I lost. New investigation הוא איבד קופסת כסף. Have you been hurt? No, נוכל that's ללכת only because למצוא I אותה, ran נדע. like hell. Those men were raving lunatics, I tell you. Not even able to speak anymore, just screaming. אוקיי.
personal questions, כל נעול. ומה הוא מוכר? Right then. Show me what you have. שדרוגים, מעולה. כמה זה עולה? 80. בוא נקנה את שניהם. אוקיי. כמה הוא מוכר את אלה? הדקים, אני לא בטוח, אנחנו צריכים הדקים. נראה לי שכן. ויש לו גם תרופות ב-15. נראה לי שאנחנו נמצא לבד אבל. אוקיי, ועוד אחד כזה. יפה. תודה רבה. איזה... מה אפשר לחקור לטובתו? או זה תקוע? יפה. Retrieve Barrett Lewis Box. יאללה, תביא לנו את המשימה הזאת. שלום לאמיר שור, מה נשמע? אמיר, תגיד. ווליום של המשחק. מעליי או שאני מעל הווליום של המשחק? יש פה בית של מישהו. בוא ניכנס. שלום. Hello, young man. I'm Dr. Reed, and I would like to ask you a few questions. May I enter, please? Sorry, no, sir. My father does not like people entering our house, you see. תן לי Your להיכנס. father is worried about you, boy. He asked me to look for שוקי you. במה עובד? Father actually worries about me. שוקי. שוקי הוא נשיא איגוד הגוררים. Come on in. I'm a Harry, by the way. אוקיי, הצלחנו להיכנס אליו הביתה. Soaked with glue. אז עכשיו אנחנו יכולים לדבר עם הילד הזה, אולי כל נשדוד אותו, אבל... בוא נראה מה הוא מספר לנו לפני שאנחנו שודדים אותו. May I ask you a few questions? I'm not bothered. What could be worse? טוב, אבל דעתו Do you תקרא. know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? לא I'd שוקי? like to know more about her. אז במה אני עובד? I know her. She came here to examine me when I was לא הבנתי very את sick. השאלה, אמיר. She said I should go out more. אוקיי. מה מצבו? יש לו עייפות, Do בוא you need נטפל בו. any medical help, young man? Yes, I do. I feel so tired. I don't know if it's the epidemic, but everything seems so hard. יש לנו תרופה בשבילך, You'll חביבי. feel better with this. אני מתכנת, But you אמיר. need to get a grip, young man. Medication alone won't cure melancholia. I'm not sure I'm happy with the idea of living long in a world like this. אוקיי, ריפאנו I אותו. thank you for your concern, sir. ומרמה 1 אנחנו נוכל לו, קרוב, רק צריך לגלות כל הסודות שלו. 3 סודות יש לו. How do you feel? I'm fine. עכשיו הוא יהיה בסדר, I אל mean, תדע. it's not easy every day, but I'm fine. נחזור לאכול I'm just אותו אחר tired of כך. being sick all the time. אל תדאג, אתה I תהיה never get בריא tough, עכשיו. so. Well, you know. שלום לאור חיון, מה העניינים? הופה! יפה, כבר הוא שווה לנו 600 נקודות. What can לילה you tell טוב me? לאמיר שור. My father is an idiot who makes idiots. לא לשכוח things. לייק That's ושיתופים, all I have אמיר. to say. הכל טוב, שר. איך אצלך? איך השבת עוברת אליך? Forgive my bluntness, young man, but you don't seem happy living in Whitechapel. Why should I? I never wanted to come here in the first place. It was my father's decision. And look around you. Does this look like a nice place to live? מאוכזב בבחורה. אוקיי, סוד שני. Hey, you have a place to call home. Your situation can only improve. Your father did his best. Your father did his best. I'm sure your father did his best when he found this house. Times are tough for everyone, young man. That's exactly what my father says. Harry, you should be grateful for what you've got. נכון, ארי. But I wasn't even consulted when we moved here. אוקיי.
אוקיי, באמת, למה הוא לא עוזב? מעניין. If life here is so terrible for you, why don't you just leave this place? Have you ever spoken to your father about it? I don't go outside. הנה, גם הוא עושה למידה מרחוק, הוא לא יוצא מהבית. I went outside once without my father noticing and I saw terrible things. Bloody and frightening things. So that's why you stay at home all day? For fear of the epidemic? I'm not afraid of disease or death, Dr. Reed. It's the living I'm afraid of. אוקיי. ואת זה סגרנו לו? סגרנו לו, מה עם זה? הכל נעול. טוב. גוד ביי. יאללה, בוא נתחיל. נשדוד לו את הבית. מוזר שמסתובבים לו בבית ולוקחים לו את כל הדברים, אבל ככה זה. כפה. ברור. חכה שם, אנחנו נעשה לוטינג פה מסביב, אתה... יפה, מה עוד? כסף, משהו? קומה שנייה? מה מתחבר לקומה? שנייה שלה? נמצא איזה סוד ליד המיטה שלו או משהו? הופ. מה זה? Original Vampyr Hunters. לא סוגר לנו עדיין... לא סגר לנו עדיין כלום. Job refusal letter. Opa, means dear Mr. Peterson, it's my duty to inform you of our refusal to accept your application for a job at the dockyard. Ooh. טוב. גילינו עוד סוד על האבא. איך לחקור אותו? It's locked, all right. Locked, all right. שם יש כסף. אוקיי, הוקענו לכם את הבית. אתם מחביאים פה עוד משהו? אתם אומרים? למה צריך להגיע לכל פינה במשחק? למה אי אפשר לראות מרחוק? מה יש להם ב... מי זה? ארי פיטרסון. יאללה. Is there only pain and suffering? So, may I ask you a few questions? I'm not bothered. בוא נראה אם זה פתח לנו משהו אצלו. כן. Would it ease tensions with your father if he got an honest job? Because he... I can't say. I'd be glad if he dropped his thuggish activities, but I'm not sure it would be enough. Why is that? Sometimes I suspect it's me, Dr. Reed. Or it's this life. לא, הוא מלאכולי ברמות על, מה זה הדבר הזה? עוד שנייה מתאבד. לא שווה לאכול אותו. Take care of yourself. כן, לגמרי. Is there only pain and suffering in this world? איפה אבא שלו? זה אבא? You again? איזה נמוך הוא. גמד. מה זה פתח אצלו? שני דברים זה פתח אצלו. Harry is not happy living in Harry Whitechapel. doesn't seem happy living in Whitechapel. Why did you make him come here? I've always put my son's interests above everything else, whatever he may think. Our house is small but affordable. The walls are thin, but the door is solid. You really love your son, don't you, Mr. Peterson? He's my pride and joy. Even if he hates me for the choices I make and pushes me buttons more than he should. Not afraid you'll be arrested? No regrets at all? Since the criminal nature of your job means you could be arrested, are you not afraid of what would happen to your boy if you were? No one will ever take my son away from me. If that ever occurred,
I'd hunt the bastard down and rip off his head with my bare hands. פשש, בעלילות שלו, no Do you regrets. have any regrets? Only one. Not to have my beloved wife by my side. אוקיי. ומה זה עוד פתח לנו? את why keep working for a gang? Why do you keep on working for the gang, Joe? You know it doesn't suit you. It's true, I hate this job. And I know I made some bad choices, but I'm a wet boot boy now. People won't עוד forget אחד it. You מה-wet could leave boots. tomorrow. Start another life in another town. That's easy for you to say, Doctor. We are poor. My son's weak. And there's no Right. way he'll endure another disappointment. פשוט גמד. אוקיי. שני סודות נפתחו לו. מה קורה פה? עוד סוד נפתח. How did you become the local bully everyone is afraid of, Joe? There's no pride in שלום לאנדרפר 666. but this is the only job I've מה קורה? found. And it pays well too. A job? So you're racketeering for someone else? I got enlisted by the Wet Boot Boys, a gang from the docks. I'm their muscle for their dirty work. Survival is natural law. You could have refused. You are a criminal. You could have refused. Most people don't become thugs when unemployed. This is a choice you made. I don't care what you think, sir. I do what I have to do for my own reasons. And that's that. I'm not sure Mr. Lewis would agree with your by all means necessary philosophy. sir. תגיד לו שהוא Do you פושע? really think he's the poor victim here? מאוחר מדי. Barrett can be as sneaky as anyone. Long ago, I even called the bastard my best friend. הופה. ג'ו פיטרסון. גילינו עליו סודות. וגם על בארט לואיס. נשאר לנו חור אחד עליו. יפי. וזה נשאר לו סוד אחד. Goodbye, Mr. Peterson. ביי, מיסטר פיטרסון. אוקיי. איפה הבחור השני? דבר אלינו. שלום ל-I'm1. שנים לא היית פה בהחלט. התקדמנו, תראה איך התקדמנו בטכנולוגיה. יש לנו עכשיו מסך ירוק בלי מסך ירוק. היית מאמין? Fancy buying something, sir? You never lose your focus, do you? אוקיי, בוא נראה. מה נפתח אצלו? זה כבר פתוח. כן, פתחנו שניים אצלו. Harry's health. What do you know of Harry Peterson? The boy seems so fragile, not like his father. רבה MF. Harry's a good boy, but he spends most of his time complaining. אני He's had ממשיך, it אתה tough, אומר. all right, בכל but he הכוח. needs to נמשיך. grow a pair. What troubles him exactly? Well, despite being his father's son, almost everything, I think. He never wanted to ילד come to מתוסבך. Whitechapel in the first place. Hates this place more than most of us. יפה. Joe was friend of yours. Joe Peterson. He's the villain here, isn't he? But you seem to know each other. I'd known Joe for years. I saw him box משחק once הזה or twice. אנחנו... He was a friend then. הדוקטור הזה עם האף היהודי. אנחנו ערפד. That's Joe's story. What can you tell me about Mr. ויש מפה, Besides his behavior toward you, obviously. סטורי, Closest Joe was a ואנחנו decent מתקדמים לאט boxer, לאט, good נהיים one, ערפדים יותר חזקים, But יותר after his חזקים, wife יותר passed חזקים. away, he found every excuse to stop trading. וכדי Just wanted to להתחזק pick אנחנו fights with מדי everybody. פעם צריכים לפתור כאלה חידות כמו עכשיו, בסיפור של האנשים, כדי שנוכל לאכול אותם אחר כך, לשוך אותם בצבא, ולהילחם ברעים. Warning is never easy. This spear can be poison. He's just a coward. Warning is It's never never easy easy. to find a new path in life, especially after the loss of a loved one. But crime is certainly not the best option. We've all had some rough times, ain't we? But most of us don't use our fists to see us through. אוקיי.
And no one has ever stood up to this thug. Nobody would be fool enough to stand against the wet boot boy. wet boot boys. אוי ואבוי. אוקיי, אז אפשר לחזור לילד לפי דעתי. Goodbye for now, Mr. Lewis. מקווה שזה פתח אצלו עוד משהו, כי אני מת לנשוך אותו. ילד, פתח. Good evening, Harry. May I come in? Sure. תכניס אותנו, הארי. Rooms are soaked with gloom. ילד, תוסכל I'm not לחלוטין. bothered. יאללה. הופה, פתחנו אצלו עוד משהו. ברט לואיס and your father. Your father and Mr. Lewis used to be good friends. What happened, Harry? I was young then. הערפד, למה הוא לבן? הוא לאט לאט, הוא נהיה לבן, לאט לאט. Or was it after my father started bullying him? I don't know. Did you talk to Mr. Lewis? Have you tried speaking to Mr. Lewis about it? I don't go out often, but yes. And he scolded me and told me to leave him alone. I guess my father frightens him too much. Okay. But you are not responsible for your father's actions. Am I not? Dad always says that he joined that gang for my safety. So if I wasn't born, people wouldn't be worrying about Colossus Joe. אוי ואבוי. רדד, איפה הימים של רדד? יש לו עוד שני סודות לילד הזה. וסיימנו. Good. Is there only pain and suffering in this world? חולי ברמות הילד הזה. איפה אבא שלו? הנה אבא שלו. הדופק בדלת. בוא נראה אם זה גילה לנו עוד משהו. What do you want this time? וסיימנו. כלום. Goodbye. תודה רבה. אוקיי. Would you like to know more? Nearest recruiting office. טוב. אוקיי. בוא נראה איפה... הנה. אוקיי, צריך ללכת מסביב בשביל למצוא את הקופסה, זה אומר ללכת צפונה. הנה הכנסייה, רגע. דבר אלינו. Forgive my interruption. Do not apologize, my son. למה לא? Father Tobias Whitaker is always happy to teach mortals about the incoming Armageddon. I am Dr. Jonathan Reed, and I just have a few questions. A scientist? You are much more lost than I thought, my son. Scientist. Call of Duty Cold War, מה זה מה שיש להוריד עכשיו, MF? זה מה שנותנים להוריד, את Call of Duty Cold War? Do you know Nurse Dorothy Crane? אני מעריך שכן. I'd שלום like to לגיל know דה more קינג. I don't like the liberal ideas of nurses, but I especially... MF, זה מה שמחלקים עכשיו? Crane you mentioned. הסיפור שלו עם קריין. תכף יוצא, מחר מחלקים את זה חינם? But nurses are essential for modern healthcare. Nuns should be the only women allowed to take care of male patients. It's obvious only they have the necessary moral fiber. Moral fiber. Why do you hate שונא Nurse אותה. Crane more than other nurses? Before coming to London, she was a member of the communist resistance in her country. That's what happens when you let a woman get involved. אני חושב שהיא קומוניסטית. הנה הוא גילה, זה הכל? גילינו עוד משהו קטן. אוקיי, דורותי קריין. טוב, שונא אותה. Shadow of War מחלקים חינם? What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled. מחר הבנתי שאפשר להוריד בשביעי לחודש, תמיד אפשר להוריד And משחקים. most of them can't see the plain מחר אני אבדוק, Quite a judgmental opinion. ואם יש משחק מגניב אני מוריד אותו, וכשנגמור את זה נשחק עם המשחק ההוא. By science as I am.
But you are seeking answers, aren't you? זו שישי הבא. Answers about the Armageddon, about the שישי strike שאחרי of זה. the city. Answers about the hidden או truth. אולי אפילו קודם, נראה. I only believe in facts. איזה רמה? 5. I am. But the answers I seek are based on facts, not superstition. נהדר. אז אם מחלקים את זה, אני מחר מוריד את זה. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences, and most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask Plain me. truth. What is the What plain do I truth? know? Blinded by science as I am. But you are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Armageddon. Answers about the hidden truth. I'm listening. Well, I suppose I can spare a few minutes listening to your so-called truth. As a doctor, you must be aware of the אם אני decimating עובר, epidemic. שאלתם אותי כבר, אני אקנה את הפלייסטיישן 5 כשיצא GTA 6. What do you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh. אין לי איזה and the סיבה heart of מיוחדת man. אחרת לקנות את With my own הקונסולה eyes I've החדשה, seen חוץ them, מאשר those GTA 6. minions from the abyss. What is your plan? Really? And what would be your answer to this biblical threat? We must fight the disease before this legion outnumbers us, but not with scalpels and microscopes. חנקו אותנו, כן, נו, הם אמורים להודיע אוטוטוטו על היציאה של המשחק. הופה. To buy a sweetie care. שווה לנו הרבה, אבל הוא רמה 5, אנחנו לא נוכל לאכול אותו עוד הרבה זמן. מה המשחק שאני הכי אוהב? וואו. לא יודע, יש מלא משחקים. How exactly will you cleanse the city? Tell me, Tobias, what exactly is your plan concerning the cleansing of this city? כן, God will recognize his own. More than once this city has אלוהים risen from יעזור, the לא? ashes, hardened and purified by the flames. אגב, עוד חדשות טובות. זה שקרוב מאוד יהיה לי סיב אופטי סוף סוף. שבוע הבא אולי, שבועיים, משהו כזה. מקווה, תחזיקו לי אצבעות. אז נתחיל לשדר בפול HD. Science is our only hope. But where do you put the limit? This is the 20th century. וואו. אמן, גם אני אומר אמן. מה אתם אומרים? מה נגיד לו? Science is our only hope. Where do you put the limit? This is the 20th century. God of War 4 זה המשחק שמעביר אותך לקונסולה. לא אהבתי את God of War האחרון כל כך, אז... כאילו פה, שחקתי אותו, נחמד, אבל... לא יודע. See, Doctor? אתם מכירים אותי, אני Now אוהב... you acknowledge אני the אוהב presence of סטוריז evil within the city. ארוכים, Now you start to admit עולמות the truth. פתוחים, לא חידות... אוי, לא! פספסנו עכשיו. לא מצאנו חן בעיניו. איזה באסה, פספסנו רמז עליו. יש שווה לנו פחות. איי, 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 איי. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences, and most of them איך can't יצא see the plain שאיבדנו truth. את Quite האמון a שלו? judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. But you are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Answers about the hidden truth. אני הארמגדון, עוד לא התחלת, עוד לא הבנת? I suppose I can spare a few minutes listening to your so-called truth. As a doctor, you must be aware of the decimating epidemic. But let me tell you that this איזה אף, תראה איזה אף יש לדוקטור. is just the beginning of the האמת, יש להם אף What do דומה. you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh and the heart מה of זה men. הפים האלה? With my own eyes לא- I've seen זה them, לא אף those של... minions from the abyss. טוב, I've I heard have enough. heard enough.
יאללה, לחפש. עכשיו... אוקיי. בוא נראה מה יש לו פה בצדדים. מה זה? חשבתי שזה נצנץ, זה לא נצנץ. מה יש לו פה? בדיוק מה שאנחנו צריכים ללכת פה שמאלה. יש פה יצורים. פה משהו? מה יש לי? סורית, שוטגן, אקדח, גרזן. וואי! וואי, איך אני צריך להגיע אליי בכלל? עונה, יש להם כוחות? מה זה? איך הוא מחזיר לי? איך הוא מעיז? איך הם מעיזים, ראיתם? תאמין. שלום לטל! ראית כאן אדם? אוקיי, יש פה איזה גופה. קצת כדורים. איפה אנחנו? אוי, לא, אנחנו לא צריכים לפה, אנחנו צריכים מצד שני. איפה המעבר? אז איך מגיעים לשם לעזאזל? בכלל לא עוברים מפה. חשבתי שיש פה מעבר. אין מעבר. הקוקו הזה. אולי מפה. היי, דור אלבז. מה העניינים? קפיץ. יצאנו קפיץ. קפיץ של שפריץ. מה זה? יש לו רובה. למה אתה צועק? למה אתה צועק? אוי, יורה בי. שיט. קח לו את הדם. שיט. גרנייד, יורה. קח לו את הדם. תודה. יפה, תאסוף את הכסף שלהם. מה נשמע, דור? נתן לראות קצת דם. איפה האחרים? הנה. Very rich blood sample. טוב לנו. Very rich blood sample. bullets. מעולה לנו.
פה איפשהו. או שיט. דאם. נמשוך אותו. נמשוך אותו, חביבי. איפה הוא? מת? מת. מת. יפה. אוקיי. אז וונצ'יק הזה הוא לא לרמה שלי. מי זה? שילינגים. אחוז שילינגים יש לו. אני צריך דם. מספיק דם. מה זה? עוד שילינגים. או, יש פה סקלים. איזה רמה? איזה רמה הם היו? 9. 9 זה לא רמה. אוקיי, זה בסביבה. מה כתבת? מה הוא כתב? אנה, אבא, עלי, מן. זה כתוב קטן מדי, אני לא יכול לקרוא את זה. טל, מה ניסית לכתוב שם? פה באתי? פה באתי. הנה, משם עולים. אוקיי, מה יש פה? פה כלום. פה כלום. מה זה? או! Used hatchet. used hatchet, 65, לא, זה לא שווה כלום, אפשר למכור את זה, אבל. אוקיי. פה כלום. אתה... איך הוא נושך אותי, חצוף? או. קם? דק משהו. אוי, הוא לא מת עדיין. חשבתי שהוא מת. מה כמה? לא הבנתי. פרנס פרוש. אוקיי, יש להם הרבה תיקים. יפה. איפה? כאן? למה יש אור על הדלת אם אין פה כלום? כמה עולה המשחק הזה? כמה הוא עולה? אני קניתי אותו ב-150 ל-PC לפני שנתיים ששיחקתי בו ב-PC. עכשיו חילקו אותו, באוקטובר חילקו אותו בפלייסטיישן נטוורק, אז לא יודע כמה עולה. אני מניח שסכום סמלי כלשהו. או.
vamos a jotinar, תינק. טבעת. יש פה אחלה ציוד. איפה הראש? 25 מטר לכיוון ההוא. 23. הופ הופ. משם באתי. איפה זה? מאיפה זה? בתוך הבניין מתחבא? זה באזור פה איפשהו. Retrieve Barrett Lewis box. איזשהו בוקס. טוב, צריך למצוא את הבוקס שלו. אז איפה הבוקס של בארט לואיס? מכאן באתי. נכנסתי לבניין. מה זה? איפשהו פה, זה בטח בקומה השנייה איפשהו, נו? כאן. הופ, הנה. הופה, הנה. This could be the box. This could be the box. There's a letter inside. למה לא? למה לא? קצת כסף, קצת עניינים, זהו. יש פה מעבר. שני שוטגנס והוא מת? העצוב הזה לא רציני. הד פלייט. אתם כמעט התחבא לי פה מאחורה? מה עוד הם החביאו לי פה מאחורה? אפשר לעלות על הגגות של המקומות האלה, זה חבל. הייתי כאן? לא הייתי כאן. מה זה? יש פה המשך של הסיפור. רגע. אוקיי, יש פה מישהו. מי אתה? Good evening, sir. זה בחור ההוא ש... If you're here for a reward, you'll be sorely disappointed. פגשנו אותו כבר. But I'll gladly shake the hand of a fellow countryman. I'm not here for a bounty. I'm a doctor. Dr. Reed from the... נדמה לי שהוא חולה גם, נכון? יש לו איזה... Whitechapel, what an לא, opportunity. הראש או My משהו. name's Bates, Cadogan Bates. Do you require assistance, Mr. Bates? Not me, but your skills could help a lot of people round here. That would help my business, because I say a live tenant's a paying tenant. אוקיי, מה מצבו? הוא גם כן מרמה א', אבל יש לו... Since I took an oath to help people, Well, בוא נראה. infecting you is probably the last thing on these people's minds. שלום לקוקייז'ן. Take this, in any case. what? קוקייז'ן? Give me this for free? כן, for free חביבי, Don't have for a free. clue about this place, do you? אוקיי.
I'm looking for Dorothy Crane. She's a nurse. Dorothy Crane, bless her Bless her soul. soul. I really should thank her someday. מה היא עשתה? Has she treated you? No, אז למה אתה אוהב אותה? What help could I be to your business? למה לא? What help could I possibly be? that's simple. I already get good money from all those fleeing the war. Mr. Bates, I understand. יאללה, בוא נראה. You are despicable. I have no interest in money. Not one such dubious associate. אין לי עניין בכסף. I've no interest in money. Perhaps one night I will visit you and take what I require. If that should happen, there will be no need for a middleman. So it's a no then. That's too bad. The Reed tonic could have really helped people, you know, save lives. Isn't that what you do? I mean, people buy that Swamburer's shit. אוקיי. הוא נראה happy? על מה הוא נראה happy? It's unusual to see someone so happy around here. Why should I be sad now? That's an unusual way of seeing. I don't see why I should shed a tear for another man's woes. I'm healthy, and I intend to stay so. אוקיי. What is your business exactly? מה I העסק offer שלו בכלל? fair lodgings for a modest price to the poor and weary of Whitechapel. I see. And what about those who cannot pay? Well, deals can be done, if you know what I mean. Money's not the only currency. After all, I'm not immune to a pretty face. אוקיי. קרדיגן בייטס. רנטינג. קולייד פלאטס. אוקיי. שכיר דירות. מובריא. מיגרנה ועייפות. אצל הילד אוקיי, זה לא קשור. ויש לנו פה עוד כמה אנשים שלא פגשנו. לא יאומן. You are taking advantage of them. They are always necessary evils. You are a talented individual. I don't approve of your actions, but I know very little about this borough other than its reputation. There are always necessary evils. A necessary evil. That's one way to think about it. Knew you had more smarts than all these immigrants. Okay, אוהב אותי. Tell me, People are just beginning to do... what do you mean? People are acting like... Okay. Personal questions. Now. You seem to have recovered well since your attack. Do you ever think about what happened to you? Not much. It was a fucking nightmare. Savages. Absolute bloody savages. Their appearance. Jesus. It made me want to puke. You'd better not come back here. I won't be around next time to save you. למה לא? Okay. Goodbye, Mr. Bates. Bye, Mr. Bates. טוב. נפתח את המשך הסיפור. רגע. עוד קפיץ. ווסט. נעול עדיין ווסט. אוקיי, אפשר להמשיך. הגברת הצעירה. אני אומר, כן, בוא נמשיך את הסיפור, מה העניין? מי זה? מיסטר בייטס. שלום. What do you want? מי זה? Leave me alone. Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I'm looking for Nurse Dorothy Crane. There is no Dorothy Crane here.
Now goodbye. I'm afraid this medical leaflet says the opposite, sir. Really? Well, I'm afraid I'm going to close this door right now. Go bother someone else, Mr. Doctor. To enter that house, I must discover who this man really is. Maybe I could start by observing what he's up to. אוקיי. investigate פטרשקו. יאללה, איפה פטרשקו? הנה פטרשקו. Nobody at home. סביב, איפה צריך לעמוד? צריך להיכנס לתוך הבניין שלו איכשהו. להיכנס. I will return later. כן. כאן אולי? לא. צריך איכשהו. איך הוא להיכנס, להסתכל עליו או משהו. אני יודע איפה זה יכול להיות, מלמעלה אולי. פה מלמעלה. מעניין. משם, מפה, מאיפה? למה זה מאיר למעלה? הופ הופ. רגע, שמעתי... או. נם. Despicable. איפה עוד אחד? I have this thirst for blood. מי זה? בואנה אתה. הוא חולה גם, נכון? לודינג? למה לודינג? מה קרה? למה לודינג? Good evening, Benjamin. Can I help בנג'מין. you? I'm afraid not, Mr. Reed. You don't seem well, Benjamin. Do you need any help? I always feel ill, sir. It's like I'm never right. אין לי תרופה למיגרנה. I will see you later. משהו פתוח אצלו? לא. A gun, alcohol, and a bad temper make a terrible cocktail, sir. Goodbye for now. Bye for now. את הגברת. When science failed you. Some piss stinking alley reeking worse than a week old lavvy. קריז. רגע, אולי כן אני יכול לעשות איתה. פה, הבית שלי פה למעלה, איפה הבית שלי? הבית שלי ממש? אני לא, סליחה. מסביב. מטה. אין פה מעבר. כאן יש מעבר.
אני? ירדתי דרומה יותר מדי. סגור. כלום. שום דבר. אליקסיר? בוחרת אליקסיר? איפה הבית שלי? כאן? לא. כאן אפשר. כאן, הנה. היי זיו ג'י, מה נשמע? השבוע היה לנו לייב רק אחד. בשאר השבוע לא הייתי במובן. ככה לפעמים. זמן הוא משאב יקר. אבל הנה אנחנו פה, בשבת. לכל הלילה. בלי מעבר. לפחות נעשה התקדמות. נגיע לבחור עם האצבע הגדולה. פיל. תרופות. ברונכיטיס. יש לי 2. לאנמיה. לקולד. יש לי 1 לפחות. שלום לאילי. לפתיג. אין לי יותר. אנמיה. לא, אין לי מספיק זה. צבי לא טוב. רגע. אפשר למחזר את הדבר הזה? לא, אפשר לעשות לו upgrade. לעשות ריסייקל. זה טוב. מה זה משחק כזה? אנחנו ערפדים במשחק הזה. יש פה סטורי שלהם שצריך לפצח אותו, וגם להפוך להיות הערפד הכי חזק במשחק. כמה זמן לצפות. עכשיו אני יכול לעשות תרופות, בואו נראה. לא, מה חסר לי? סודיום. באמת. אנשים חולים. אנשים חולים מאוד אפילו, הייתי אומר. בוא נראה כמה אנשים חולים יש לנו. מיגרנה, עייפות, ברונכיטיס. עייפות, כאב ראש, עייפות. וואו, כמה עייפות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 עייפות, כאב ראש 1. קומה, אנמיה ומשהו לא ידוע. אני מרפא אותם כדי שהם לא ימותו,
אם הם לא ימותו, אני אוכל לפתור את החידות שקשורות אליהם, ואז אני אוכל לשתות להם את הדם, ואז הם שווים לי XP. ה-XP שווה לי שדרוגים בתור ערפד. ולכן אני כל כך דואג לשלומם בתור רופא. אחרת לא היה לי סיבה לדאוג לשלום שלהם. אבל אני רואה שאני ממש, התקופה לעייפות פה היא ממש קריטית. חיטיס יש לי, אנמיה יש לי, עייפות יש לי רק 2. נראה לי שאני אחזור לאזור הבית חולים. לחפש עוד אופציות לתרופות. אני חייב... אפשר מחזר את זה? טבעות? כן, אפשר. למה לא ראיתי את זה? בפילון. אין לי. כסף? או, כסף. מה יש פה? או, שלום, תראו מה יש כאן. יש עוד אחד? לא? זהו, כיסחתי את כולם? אז מה זה החדר הסגור הזה פה? אוי! חשבתי שהוא מת. מתחבא לי בפינה. צוף. סודיום. או, הנה סודיום. מה חסר לי סודיום? עוד הם מחביאים פה. קולקטיבל. לא יודע, זה דיקשן. אוקיי, קולקטיבל זה מתחיל להתמלא. מה עוד יש פה? זה טוען לי משהו. תראה, זה אזור סודי במשחק. Rare ingredients. Be careful when you sell items. Some ingredients are hard to gather and may be vital for unlocking and crafting advanced recipes. שיט, יש מצב את הסגולים לא כדאי למכור, אה? לאן הגענו? כדורים. בלי כדורי אקדח. אז כדאי להחליף את הנשק למקום אקדח. לקחת נגיד את הדבר הזה. עד שיהיה לי. ובמקום זה לקחת את הסטיק עם ה-15 סטן.
עדיף. זה טוב מכלום. אוקיי. איפה אני? אוקיי, אפשר לחזור מפה דרומה. בית שם. סגור. זה ככה, מה זה? כסף זה טוב לנו. פיקה, פיקה, אביחי, מה העניינים? קבלת אותי, בוא'נה. ככה אתה בא בשקט בשקט. תשמיע קול לפני שאתה ככה מגיע. קורה פה. יש פה מישהו, משהו? פה אפשר להמשיך לאזור האדום. הוא פתוח בכלל האזור האדום. מה אתה אומר? אביחי, איך לראות מה יש שם? יש פה ציוד או משהו. וייטשפל אולד רוד. באתי אפילו אקספי על זה שהגעתי. וואי, איזה פחד פה, מה זה? יש פה משהו? קולות של זאבים וכאלה. הנה, מי זה? לא, זה בן אדם. טוב. התיק של המחור השני. אין לו תיק. הצליחו לפגוע בי אבל. אוקיי, כאן יש איזה כניסה לאנשהו, רגע. קורה כאן. אוהו, איזה רמה הם? רמה 14, וזה ברמה 16. טוב. לא, אכלו אותי. טוב, השלישייה של חזקים ביחד. מן הקרמה 12. צריך להתחכם איתם. מעניין איפה אני אבלד עכשיו. לא שווה להסתבך איתם. אין לי כדורי אקדח. אם היה לי כדורי אקדח זה לא היה כזה סיפור. אבל אין לי כדורי אקדח. וזה בעיה. אולי צריך לעבור גם לגרזן.
יורה בקרש. מה הוא זורק עליי? שיט, מה זה? הוא זורק מרחוק. הוא אשכרה חזק עם הרובה עליי, מה זה היה? איך לא שמתי לב שנגמר? אני יכול להציל את עצמי. שלום לפוקסידו. האם אני משחק עדיין את Jurassic World Evolution? סיימתי אותו, פוקסידו. יש פלייליסט שלם של המשחק, מההתחלה עד הסוף, אם אתה מחפש משהו ספציפי במשחק. תום אבל משחק את תום פה במקרה? לאן הגעת? יש לך טירקס? אחלה משחק. אוקיי, זה דבר ראשון, ככה. דם. אוי. נו, באמת. פוגע בי מרחוק. התיק של הבחור. סודיום זה טוב. זהו. כמה הסקן ברמה 14, לא כדאי להתעסק איתו. פריבן ברמה 14. שיט. בוא אליי. יורה, בוא הנה. שלוש, ארבע ו... למה אין להם תיקים? יש להם תיקים. יש להם גם כדורים בשבילי.
לא מספיק. גם טירקס וגם אנדומינוס רקס? או, יפה. אז אתה מתקדם במשחק. מה יש לנו פה? הנרי קיין רמה 16. אני יכול עליו, אני חושב. מה יש פה? אפשר להיכנס? אפשר. הגברת הזאת פה. הציץ. אוקיי. אוקיי. If you are sick, if you have no money. אוקיי. גילינו משהו על קמליה. פיטיס. קפיצים זה תמיד טוב. איך הפכתי לערפד? ככה המשחק מתחיל, שאנחנו מתעוררים בתור ערפד. נעול, למה זה נעול? איפה הגברת שהייתה פה? הנה. בואי הנה. דברי איתנו. ג'ינג'ית. קמליה. קמליה היא לא מדברת. היא אילמת. איזה רמה היא? רמה 5. Melia, I know you work for Dorothy Crane. קמליה לא מדברת. A stubborn and mute comrade. Nurse Crane and Darius Petrescu have been clever. Okay. I know you understand what I'm saying. Your silence has nothing to do with you being mute, does it? ערפד זה בעין אנדרפר. המשחק מתחיל בזה שהוא דוקטור ג'ונתן ריד הזה מתעורר כבר בתור ערפד. ועוד יותר מזה, הוא מיד נושך מישהי שמסתבר שהיא אחותו. ממש בתחילת המשחק. Very well. ומאותו רגע הוא מתחיל לנסות לברר מי נשך אותו, למה נשכו אותו. טוב. Very well. Goodbye then. אוקיי. הנה עוד פרח שלה. If you're sick, if you have known a small bouquet with a voucher for a free medical checkup hidden between the flowers. Phew! בסגר. מה קורה פה? סגור. חזרנו לתוך העיירה. מי זה? מישהו חדש? כן, מי זה? Excuse me, sir. Are you familiar with this part of town? Name's Clayton Darby. קלייטון דרבי, עיתונאי. But perhaps you could help me since you're a journalist. My name is Jonathan Reed. Dr. Reed, the famous surgeon. I'll gladly help if I'm able, sir. הוא יודע מי אנחנו, מעניין. אני אעשה את זה ככה? מה אתם אומרים? הוא התעורר שהוא חלב מגפה? לא, הוא לא חלב מגפה, מישהו נשך אותו. מה אתה עושה פה אחרי השקיעה בחור? What is a journalist doing in this borough after sunset? He goes where none of his colleagues would dare to go, to inform the country. מה אתה אומר? ברמה 4 הוא חולה. בוא נטפל בו. If you persist in investigating the most pox-ridden boroughs of London, you must accept the risks. Thank you, sir. Okay. What is a journalist doing? He goes where not. So you risk your life to reveal the truth. I saw many reporters do the same during the war. Whitechapel is the crucible of so many untold stories and tragedies. I want people to know them. Okay. כמה סודות? יש לו 3. אבל הוא
ברמה 4, זה לא ממש משנה, רק מתקדמת או זריז כזה. But is the public interested? Not at all, sir. And דמות that's why שלי, I'm an independent journalist. כן, הוא hoping to רופא, sell some stories. והוא ערפד, אז צריך לבחור האם להציל את האנשים או לאכול אותם. או גם וגם. Have you any... I've had to... Oh, there is original expression. My rationalism has been recently shaken. It's not a simple epidemic. That science is unable to explain the facts doesn't mean there is no rational explanation. אני לא חייב להרוג אותם? לא, אני לא חייב להרוג אותם. אני יכול לבחור מתי להרוג אותם. אם אני אוכל אותו, לפני שיש לי את כל הרמזים שלו, אני בעצם מפספס את כל הקטע שלו בסיפור. גם שווה לי פחות XP בגלל זה. אתה רואה, כרגע הוא שווה לי 2600 XP, אבל הוא יכול להיות שווה לי יותר. אם אני לא אטפל בו, הוא עלול למות. אז או שהוא ימות, או שאני אציל אותו. ובשביל לאכול אותו, אני צריך להיות ברמה מסוימת. אני לא ברמה הזאת כרגע. People shouldn't be demoralized by news of deadly diseases. It's a disgrace. It's criminal. It's only logical. I served in France. Our top priority must be to put an end to this butchery. This war must stop now. Sir, streets are a battlefield too. An invisible and untold war is going on, and it must be stopped. זהו? אוקיי. יש לו כל מיני רמזים שלא פתחנו עדיין. Goodbye, Mr. Darby. אז בשלב זה אין לנו מה לדבר איתו יותר. מלחמת העולם הראשונה, אנחנו מדברים פה על השפעת הספרדית. בזמן מלחמת העולם הראשונה. הופה. מה יש פה? למה יש פה את המקום הזה, שאי אפשר להמשיך ממנו? מעניין. כנראה שהמקום הזה יהיה חשוב בהמשך, כי פה נעול. אוקיי. אז פה נעול. מה יש פה? אין פה כלום. מי זאת? מישהי חדשה. למה היינו? איפה זאתי הבחורה החדשה? שלום לך, מי את? Don't be shy, handsome. הופה. What can Christina do for קריסטינה. זה מבטא רומני יש לך. כולם פה רומנים. I'm a doctor. Dr. Reed. All right then, but be quick, though I usually get paid when I open my mouth. מה את אומרת? Do you know Nurse Dorothy Crane? I don't know her. You seem to respect her. Dorothea helps the sick. אוקיי. היא רמה 4. היא חולה, Do בוא you need נטפל any בה. assistance, Miss Popper? It depends on the Popper. price of your medicine. בחינם, בחינם. I'm shocked that you would think I am... Forgive my suspicion. I'm so used to liars with good manners. Thank you, sir. ייי! קיבלתי טרופי. שבועת היפוקרטס. Christina, have you been examined? The epidemic is spreading fast in London, and you could be exposed, or expose others. I don't like doctors, or... לא אוהבת דוקטורים, למה? Considering your line of work... If it is going to happen... You can put your own life in... And you think that would worry me? כן, אין לה פה שום דבר. מה זה? Clayton Darby's investigation, אוקיי. Clayton Darby claims he will expose the crisis in Whitechapel to all of London.
Do you believe? המשחק הזה? I believe קוראים לו Clayton's ומפיר. courage will erode with time. ובו until he אנחנו finally משחקים leaves את הדוקטור הזה to start שהוא another ערפד. fight somewhere else. צריך לבחור בדרך שלו. Why this skepticism? בתוך How הסיפור can הזה you של speak about starvation if you've never been hungry? Or about מגפה poverty? מלפני 100 Or שנה, anything else השפעת you have הספרדית, never suffered from? במלחמת העולם הראשונה. Are you talking from experience? I've seen your type קצת come לפני, here to get a good fuck in כן. a cheap room or a dark alley before going back to their fancy houses in the West End. אוקיי. וואו, יש לה הרבה סודות זאתי. טוב. יש עוד 3 סודות שלנו. איפה הבחור הזה ש... בואי נע, גילינו משהו עליך. Good evening, Doctor. Can I... לא? אני לא מאמין. זה לא פתח? Goodbye, Mr. Darby. היא לא פתחה לו את הנעולים. טוב. מה יש לנו פה? קצת צפונה. בדרום הפוך, אני צריך לשם. איפה הבית שלי? הבית שלי דרומה פה. כן. הנה, שם למעלה. ככה. וככה. ניכנס רגע. הרבה זמן לוקח לטעון, בפיסי זה לא לקח כל כך הרבה זמן, אם אני זוכר. כמעט 30 שניות, זה הרבה. השולחן שלנו. לבדוק אם אנחנו יכולים לשדרג. נראה. לא, עושה לנו good handles. וזה בטח עושה לנו good handles. כן, עושה לנו good handles. לא עוזר, רגע, בוא נראה, אולי את זה אפשר לשדרג. זה אפשר לשדרג, אבל סטמינה קונסמפשן אבזורב יותר דם. זה אוקיי with the stamina or increase blood absorption. Good handles. אוקיי. מה עם זה? אוקיי. בלי לנו את הסטן, נשאר לנו, עשה לנו טייני. אוקיי. אז
זה improve firing rate או 5 stun points. טריגרס חסר לנו. אוקיי. כמה כדורים יש לי? לא, מה? אין לי כדורים. תרופות. קולד. פתיג. 1, 2, 3, 4, 5, זהו? 4? אוקיי. יש לו ברונקיטיס, מיגרנה, פתיג, והילד. איפה הילד היה? אני אפילו לא זוכר. מה אתה יכול לעשות לטירקס? לא הבנתי. צמיחה. רגע, איזה ילד זה? זה הילד ליד ההוא של שיקור. שיש לו מיגרנה. עוד אין לי תרופה למיגרנה, נכון? אנמיה, ספסיס, אין לי. דמת. חזור. אני יכול לעשות עם זה upgrade, מעניין. מספיק. אנמיה. סרבי סודיום. ים של סודיום. הם כדורים. קופסה שנייה. יש פה משהו למטה גם. יש פה למטה. חדר עם דם. יש משהו? הציעה. Skill combos. Some vampire skills work with a synergy with other skills from different skill combinations. Deadly combos. אתה קורא לטירקס שלך שמחה, הבנתי. אני האמת לא נתתי לטירקס שלי שם. אם אני זוכר נכון, לא נתתי לו שם. ברחוב, איפה אנחנו? פתחו לנו את הדלת, יופי. אוקיי, אז אני אומר נתחיל לחזור דרומה. נתחיל לחזור דרומה לכיוון ההוספיטל, יש לנו 4 תרופות.
יש לנו ילד אחד פה שאנחנו יכולים להציל. מה איתם? לברת לואיס את הקופסה. סיימנו, או סיימנו, לא סיימנו. Bring it back to relative, sell it someone else. Check and watch. יש לנו את זה? אין לי, יש לי שעון? איפה זה בכלל? בדוקס. טוב, יש לי פה ילד עם פתיג עדיין. וברונכית, וזה מיגרנה. את הברונכית, הפתיג אני יכול לתקן. אבל איפה הם היו? אני לא זוכר איפה הם היו. זאתי קמליה שלא מדברת. דליוס פטרשקו. הוא מתחבא בכלל. אני יכול להגיע אליו. אני לידו אבל נכון? מה זה? צריך ללכת להביא את הקופסה עוד פעם? אני לא מאמין. רגע. טוב, צריך לחזור דרומה ואז צפונה. טוב, מה זה שם? טבעת. This is despicable. יש פה עוד אחד? I have this thirst for blood. Okay. דרומה. עכשיו... איסט. שם, זה הפוך כל הזמן. לא, הפוך. זה מעצבן. מי זה? אתה? Mr. Bates. Bates. Doctor. Since I took an oath to help people, can I be of assistance? I'm all right. לא, הוא בסדר. Goodbye, Mr. Bates. כן. מיסטר בייטס. כן. עלות לקחת את הקופסה עוד פעם. הוא הורג אותי, מה זה? בלי בושה הוא פגע בי. מודיעין. איפה העלייה לקומה שנייה? צפון שם.
מה זה? לא, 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 לא. וואו, זה פוצץ אותו, אלוהים. פוצץ אותו לחתיכות. להסתגל בלנסה. טוב לנו. אבל זה לא השאיר לי כלום. האיש זאב, איש זאב. זה לא איש זאב, האמת, זה אכברוש, ביבים. נו, איפה הקופסה שהייתה לי? כלום, לא מאמין. עוד אחד, שיט. אוי לא, הוא תפס אותי. אולי הם יהרגו אותו. שיט, עכשיו אני צריך להילחם בכולם ביחד. Oh shit. Oh my god. לא, מה זה? איך הגעתם למצב שאני צריך להילחם בכולם ביחד? אם אני רוצה שאתה תקרא לטירקס שלך פפנאש? לא, אבל אתה יכול. שלי רוצה ליפול. פה. אין לי מה לחזור על הבוקס הזה. ויש לי את הבוקס אצלי. בתיק. הנה הבוקס אצלי. אין לי מה לחזור לשם. אני צריך ללכת דרומה. דרומה. מי זה? בייטס. This district seems to get uglier every year.
בייטס לא עוזר לי. המשימה היא של הילד ואבא שלו. לא הילד ואבא שלו. של ג'ו וברט. ג'ו וברט. איפה הם היום? או איפשהו, הנה. Not to give you another beating, Barrett. Barrett, הנה Fancy ברט. buying something, sir? You never lose your focus, do you? אוקיי. בריא. Goodbye for now, Mr. Lewis. החבר שלו. למה יש לודינג עליו? אני על הקופסה? You again? What do you want this time? לא פתח אצלו כלום. בריא. Goodbye, Mr. Peterson. רגע, אז אני לא מבין. קופסה אצלי, ולמרות זאת אני צריך ללכת עוד פעם. זה באג. The box. ברט לואיס. damn it. זה באג במשחק, חבר'ה. קופסה אצלי. הקופסה. ברט, הנה. There is no way to say it. I'm going to be blunt. Can't keep on like this. At least I can keep. Blah blah blah. Jane Pierce. A love letter from Joe Peterson's wife addressed to Barrett Lewis. Who should I give it to, I wonder? I know it's hard to believe, but this district has always been wretched. Don't let your guard You again? down, sir. What do you want this time? Hello? Goodbye, Mr. Peterson. עוד פעם, מי זה היה? I know it's hard to believe. רגע, של מי זה היה? עוד פעם? ג'יין פירסון. פיטרסון. זה עוד מצב שאני פספסתי פה משהו כי לא לחצתי על זה? Not. הנה, כדוגל בייטס. מילטון נוקס, תראו כמה זה. אני באמת. תומאס אדווד. You never lose your focus, do you?
Had an affair with Joe's wife. Barrett, you had an affair with Joe's wife, didn't you? Yeah, I did. She's the only woman I loved. My first regret is that she stayed with Joe after Harry was born. The second is I never shed a tear when she died. Okay. Is Harry your son? Do you mean you're Harry's father? No one will ever know for sure. And it's better that way. And I don't believe I'd have been all that bad ילד as a בדיכאון, חביבי, בגללו. Did you ever try talking to Joe? Never. But I suspected he knew everything, even without knowing it. And he decided to make me pay in his own way. I found this box in an abandoned building nearby. I believe it belongs to you. Let's have a look. Yeah, this is mine. So, you faced those loons that roam around there. Extraordinary. I suppose I was lucky. Luck is a commodity round here. Yours should be properly rewarded. About this package, it's not just tools and trinkets, is it? Don't want to be rude or anything after your kind gesture, but it's none of your business. אוקיי. אוקיי, הוא שווה לי 4,000, אבל הוא ברמה 4. אוקיי. אפשר לקנות ממנו... מה אם זה? יש לו פה עוד איזה סוד? לא. אפשר לקנות Show me ממנו. what you have. אין לי הרבה כסף. common handle part. סודיום. לא בדקתי אם אפשר יכול למכור לו משהו. Fancy buying something, sir? You never lose your... Right. Show me... סל, מה אני יכול למכור לו? מה זה שווה? 2. שווה. לא שווה הרבה. לא שווה למכור לו כלום. טבעות, רגע. 16. פוקט וואץ'. רגע, בואנה. You never lose your focus, do you? Right then. Show me what you... יאללה. I know it's hard to believe, but this district has always been wretched. מה איתו? Don't let your guard down. You again? קדימה, פוקס, תקרא לו פפנאש. זה לא פתח אותו. Goodbye, Mr. Peterson. Mr. Peterson. לא, אצל הילד זה פתח. Good evening, Harry. May I come in? Sure. יאללה, Is there תכניס. only pain and suffering in this world? אוי, למה הוא עומד ככה? ידיים בצדדים. So, may I ask you a few... I'm not bothered. לא פתח לו כלום, הוא ריקאברינג. Mr. Lewis was close to your mother. Do you remember when Barrett Lewis was close to your family? To your mother? Not really. I was too young. But I remember it was a happier time.
Mr. Lewis was funny. He often had dinner with us. כן. Why are you sad then? Because it hurts to remember a time when my father used to laugh and smile. It hurts to realize he's as sad as me now. How was he towards you? He was nice, I guess. He never forgot my birthday. He always offered me books. I liked books. טוב. יש סוד, אה? עדיין יש לו סוד לבחורצ'יק הזה. Even my dreams are soaked with gloom. פספסתי פה משהו? אול. Investigate stressful actions. יודעים שהוא חולה גם. Is there only pain and suffering in this world? Can't you just look the other way? This week, Joe. Come on, we can sort it out, right? It's not my call, Barrett. You paid one way or another. Please, Joe. ספרשקו. מה איתו? It's time to see if this Christina is still working near. בייטס, יש לו Mr. משהו בשבילי? Bates. Evening. כן. I want to know everything about the recent violence, Cadogan. And I want the truth. Well, rent may be a bit high, and yeah, I've had to evict a few people. But that's business, isn't it? Really must stop now. Even you don't deserve such a cruel fate. I wish I had only found you later. You don't deserve such a cruel fate. Really must stop now. בוא נראה. אני צריך לבחור כדי שהרמז האחרון שלו ייפתח. Sir, I wish I had found you a few nights later than I did. Or maybe never at all. Death would have been a well-deserved punishment for your villainy. Yeah, but you saved me, didn't you? And you do it again, because you're a decent chap. Just know I'm not. Take this as my final warning. You will not profit from the misery of others. Business is one thing, but what you do is quite another. Really? What you gonna do? You ain't from here. You ain't Whitechapel, Doctor. You wouldn't know the first thing about playing dirty, even if you wanted to. יש לו עדיין סוד, אה? שלא. I'm looking for Dorothy Crane. She's a nurse. What can you tell me about her? Dorothy? או, יפה. Why are you so thankful? Tell me truthfully, why are you so thankful? By keeping my tenants alive, she's making me a rich man. Wow. Every month they live, it's more coin in my pocket. ייי, אוקיי. אפשר לסגור איתו עניין. יאללה. אני אקח אותו. Goodbye, Mr. Bates. אתם מוכנים? מיסטר בייטס. Mr. Bates. קח אותו לחושך.
או. Was I that evil to deserve such punishment? My only regret is that no one will mourn me. I have never been loved. District would suffer consequences? איזה דם טעים היה לו. תראו, מצאתי גופה. מה זה? מי אכל לו את הצבא? שלום לאפם בוארון. מתאים לי להיות הבן. טוב, בואו נראה עכשיו איפה הפטרשקו הזה ומה הוא עושה פה. זה פה, נכון? לא, קצת שני, בדיוק קצת שני. שני. There's no one in. מה? אפשר להיכנס? No one's there. Can't enter. House is empty. הנה. יש לו ברונכיטיס, אבל... מילי. הנה, יאללה. הנה. Dorothy Crane. A strange man was at the door with a pass for our medical כל facility. הזמן נראית I כאילו refused הרגע him רצחה to מישהו. מה זה כל הדם הזה? Darius, how could you know he didn't need our help? His clothes were too finely tailored to be from Whitechapel. Perhaps just a friend of that stray poet who is always about. Richard Nithercott? No, not of the same cloth, this man. I suspect some machination from that journalist. Journalist? Clayton Darby. Is he still asking questions? Yes. I saw him drifting around St. Mary's Church. I swear he is tracking me just downwind. I must talk to that journalist or the poet. They must know about Darius. Nearby the church they just mentioned. כבר דיברנו איתו. בוא נדבר איתו. Near the church. הנה שם, אוקיי. נקליק לנו את הסיפור. צפונה. מה עם פטרשקו פה בתוך הבית? סוד עליו, אפשר להיכנס. יש לו ברונכיטיס. לא אליו אחר כך. לא אליו אחר כך.
הבנות. Joe, please, I don't have your money. Come on, Barrett, you know the game. מיינד קלייטני. home will not protect you, תשתוק. for there is no protection against malevolence and trickery. תשתוק. הנה קלייטון. זה קלייטון? לא. איפה קלייטון? קלייטון. איפה קלייטון? קלייטון. הנה. לא, זה קמיליה. סגור. זה קלייטון? לא, שיט. רגע. קמיליה, משהו התגלה אצלה. Hello again, miss. קמיליה. השתקנית. אינט. Very well. Goodbye then. שום דבר משמענו. קליטון מתחבא. עם הסביבה איפשהו. הופה. ריצ'רד קליטון דרבי. ריצ'רד נייטקורט. ריצ'רד נייטקורט. קריסטינה פופח. יש לה סוף בשביל למעלה? Change your... מה יש לה? ברמה 4, מביאה. Tell me about yourself. I have no... אוקיי, קריסטינה גילתה משהו. I don't judge you, you should try find another job. That was your decision to sell your body. I don't judge you. I always thought I was the master of my own fate. But now I know we don't always have control over our lives. I don't judge you. You know, this money is not only for me. I have good reasons to need this money quickly, but it is not your concern, Doctor. Well, גילינו מהסוד. אוקיי. Goodbye. ביי. קלייטון. הנה פיטרסון. קלייטון דרבי. הבית שלי. יש פה הארי פיטרסון. עולה למעלה? עושה למעלה. למעלה. מה שקרה מטייל בתוך הבית. Good evening, Harry. May I... Sure. Even my dreams are soaked with gloom. So, I'm not bothered. Sword. goodbye, young man. גילינו כלום עליו. Even my dreams are soaked with gloom. הנה קלייטון. וואלה קלייטון. Good evening, Doctor. Can I... Underground Medical Dispensary. I heard you're investigating an underground medical dispensary in Whitechapel. What do you know about it?
Not much, I'm afraid. They are wary of strangers, and I'm not really an acquaintance of theirs. Why do you care? This I know is compromise. It's confidential. I care about public health. I'm afraid one of the nurses from the Pembroke Hospital may be involved with unsavory activities. Ah, could it be Dorothy Crane? Without a doubt, you are a damn fine journalist, Mr. Darby. What do you know of her accomplice, a man named Darius? I don't know much about the man. He's very cautious. Never goes out. Doesn't seem to have any friends or family. He has no relatives at all? No. Except for that strange man, a poet named Richard Nethercott, who sometimes comes by. Darius would never let him in. Where can I find this Mr. Nethercott? He spends most of his time lurking around Whitechapel, talking to himself or declaring verses. These days, you can usually find him behind the church. Opa. Tapנו אותו behind the church. ברמה 4. He never goes out? No. A few days ago, he unexpectedly did. I followed him, but it was just a ruse to keep me away from his house. Really? How do you know? He went to the nearest mailbox, but just before posting his letter, he ripped it up and threw it away. Okay. He never goes out? No. Really? He went to the... No jobs for migrants. Christina Popper claims she sells her body because she can't find any other work. Do you believe her? Of course I do. Her story is exactly what I want my readers to understand. We live in an intolerant and divided nation. Do you think things will ever change, Mr. Darby? I believe the situation can only improve. And now that women can vote, I'm convinced things will change. Okay. Oops, yeah. עוד אנחנו מגיעים עליו. אחד דברים לא גילינו עליו. אוקיי. Goodbye, Mr. Darby. Farewell. נתת לנו את הקטע הצפוני. לא. עדיין נעול. ומה, מצד שני אנחנו יכולים להיכנס? מעניין. עניין. שוקולד, או. Instance without children, I'm sorry. Should not be difficult. Okay, יש לנו פרטים. The content of Darius' letter to his children could give me more leverage. Bridge to enter. איך כלום. מחביאים פה משהו בפינות האלה שלה. עכשיו צריך להילחם בשביל להגיע. זה רמה עם 10.
יפה מאוד. עשינו את כולם. תקים אליי. יש להם. חינים. למה הם סוחבים עליהם חינים? סגור. ריצ'רד, תחפו איפשהו. הנה ריצ'רד. שלום ריצ'רד. Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I would like to ask you a few questions. Please be my guest. Although I may not be the best informant regarding this part of town, my words speak about that which the eyes cannot see. Really? Are you an artist of some kind? I'm a poet, sir. Richard Nethercott, at your service. Richard Nethercott. שנה 3, יש לו קוד. Do you need medical attention, sir? It may be wise. I understand your appetite for words and macabre beauty, sir. But you should be more careful. The nutrition of my mind is more important than my physical health. But Okay. Looking for Dorothy Crane. בשביל מה? אני יודע איפה היא. May I ask you a few questions about the district? extraordinary part of town, is it not? I'll be glad to help you if I can. Okay. Darius Petrescu. What can you tell me about an old man called Darius? Darius Petrescu? Yes, I know him. At first, I thought he was only a small publisher. I invited him to publish my work, but his reaction was pretty clear. Not interested in your talent? Darius is an old political activist who takes delight in printing tracts and lampoons. Those communist activities only require mediocre writing skills. כן, עוד סוד על דריוש. יש לו ברונקיטיס. חייבים לרפא אותו. במה 2. זאת הילד הזה. It's פיטיס יש לי, נכון? יש לי תופעה לבנפיטיס. אופסיס, פיטיס 2, כן. עוד היה לי. באתי. פתיג יש לי עוד 4. אז פה יש לי עוד אחד של פתיג. ברונכיטיס. מיגרנה אין לי יכולת לרפא. השאר זה פתיגים, חוץ כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. תחזור. בפולים. I'm looking for Dorothy Crane. Dorothy. What can you tell me about an old man? Darius Petrescu. Not interested in Darius. Yeah, your life in London. Are you aware that your life could be in danger? But this is where I must be. I understand your need for solitude, but it's not safe around here. I don't care. I don't have many friends, Doctor. Okay, if you're in danger. If some misfortune came upon you, who would be here to help you? Well, you for a start, my dear Doctor. Me? Are you doing here at night? May I ask what you're doing? Not at all. I'm just enjoying the pleasure of a quiet walk. Though night talks are... But are you not afraid of the epidemic? Oh, why should I? I see some equity in the Spanish flu. No flesh should be saved, says the scripture. Good or evil, rich or poor, all are equal in the eyes of the flu. If you say so.
but as a physician in a time of epidemic, I must caution you to אתה avoid מסתובב בלי unnecessary מסכה. exposure, sir. Thank you, Doctor. לא שומר But ריחוק we חברתי. both know the seeker of truth has to go boldly where the weak dare not. שלום. What are your thoughts on the terrible situation? Terrible, you said? What are you talking about? Do you remember London before the flu? Noisy. Okay, quite any point of view. I only see dreadful disease, peaceful silence, really. Peaceful? That's quite an unusual way to speak about the epidemic. And very inappropriate, I must say. Most people fail to understand my perspective. I don't blame them. But how could I call myself a poet if I veiled my feelings? טוב. לא עליו כלום עדיין, אה? Good florist. Did you know the mute florist is a member of a secret society? No, I didn't. But I thank you for this information, sir. שחררת אותו? Enriches the mystery surrounding the precious אנדומינוס? וואו, תיזהר, הוא מסוכן. Are you not curious? Is there not more you wish to know? That girl has not an ounce of malice in her. Whatever she may be hiding, it's certain to be for the benefit of most, if not all. I fear you are a hopeless romantic, Mr. Nethercott. Guilty as charged, Dr. Reed. Okay. Look. Why seek inspiration in Whitechapel? Tell me, Mr. Nethercott. The place is not beautiful per se. Do you think it's a little morbid? Do you not think it a little morbid? On the contrary, sir. Whitechapel is full of life, full of beauty. Just like my dear muse, the wonderful Camellia. What can you tell me about Camellia? Not much. תן לו דברים לאכול. That's the beauty of it. היי עמית, מה העניינים? She can't speak, you know. She's a locked mystery who exhales kindness and sweetness. אוקיי, קמיליה, עוד רמז עליה. שווה לי 5,000 XP בשלב האחרון. זה אחלה. וגם ריצ'רד נידרקוט שחרר עוד רמז על עצמו, כמו עבר משהו. Perhaps you're just afraid to find out the truth about your muse. One day, perhaps, I'll ask her to come with me. But will she still be my wild flower of Whitechapel if she moves uptown? And have you ever tried to learn more about her? Where she lives? How she survives? Whom she may know? Maybe I prefer she remains an enigma. Reality can be so dull, don't you think? בלי מסך ירוק, בלי כלום. ואני על רקע שקוף. Example. In what way, exactly? The struggle by gaslight, the barren smiles and the arid hunger under the rain. If you say so. Such vibrant... Vivid, of course, yes. Oh yes, the poignant distress. You... זהו, יש לו עוד משהו אחד מעול. I'll leave you alone, sir. אנחנו הולכים עכשיו לפטרשקו. This is a bit less of a mystery now. It should not be that difficult to incite him to let me in. אולי נפתח. יש לו פה ציוד בשבילי משהו? הופה! מה זה? אדיטור, רפיוזל לדר. גילינו את הסוד האחרון. Here's table. פרס, לא? כל כך פרס. מצאתי את כולם אפילו. את זה אכלתי. מי זאתי? זה בחורה. לא מצאתי.
זאת יש איזה חבר שקשור אליה? הנה, יצאתי מכתב שלך. Good evening, Mr. Nethercott. And good evening to you. You make living from your writing. You don't really make a living from your scribblings, do you, Richard? No, sir, I don't. I work so hard. I put all my time, my energy, my devotion into the precise carving of words. Buffer from poverty, rich artist is rare. There's something more useful. Don't seem to suffer from poverty. Still, you don't seem to suffer from poverty. With thanks to my parents, actually. I'm afraid I would not be able to live on my own without their help. You seem embarrassed. Someday I hope to proudly offer my first publication to my parents. Until that day, I'll remain the failure of a son they have to support. אוקיי, פיצחנו את הבחור. הוא שווה לנו 3,000 XP ברגע אני אגיע לרמה 3. לפי דעתי כרגע אני עולה לרמה 2 בלבד. I'll leave you alone. נצא מחנתו סופית. יש לי גם פה בקבוק אלכוהול. ועוד משהו בחור? פינה משהו? לא. זה? מה כתוב פה? Try to once. זהו. יפה. נראה עכשיו אם אפשר לדבר איתה עוד על משהו. Hello again, miss. Tell me about Richard Nethercott. Tell me about Richard Nethercott. אני יכול לספר לך, היא לא מדברת. זהו, פיתחנו להם כל הסודות. כן. Very well. Goodbye then. כן, יאללה, עכשיו צריכים לחזור לפטרשקו. זה אומר ללכת מערבה. תחנה לפה, לא? You are blind. עם הקוקו הזה. Good evening, miss. His father. פריט, איבדנו עליו, הוא ברמה 5. לא פיתחנו לו כלום. I have heard enough. כן. לבית שלי. אפשר לבוא לבית שלי. רגע. ישמור לנו רגע. מה אתה אומר עידו? יש לנו מצב לשידוגים? פחות להכין תרופות, אנחנו צריכים עוד תרופות. ששווה לספור לפני שאני מכין. 3 בטוח צריך, שאלה כמה יש לי כבר. מה לבזבז סתם.
בוא נספור. כאן פתיג אני מדבר. אחד פתיג פה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. שמונה, ויש לי... ארבע, אני צריך עוד ארבע. ארבע פתיג. נכין ארבע פתיג. שתיים, שלוש, ארבע. מונפית יש אנמיה, ספסיס, ולפנומוניה אני יכול להכין אחד. לא, אני מספיק. מה עם זה? קולד. אני לא חולה קולד. ראיתי שמישהו חולה קולד. רגע, שנייה. שכחתי. מה זה? Bag full of small items since by כדובר. שנחזר על זה. גם אני יכול לשחזר אותם את המידות האלה. נראה שאני צריך את זה. אבל אני אשמור את זה. אני לא צריך אותם. אפשר לעשות למכור חלק מהדברים, אבל ראיתי שאפשר. שבא לריב איתם בעצם. טוב, רבנו איתם ובעודו. כאן לנו קצת פינים וכאלה. נרפא עכשיו את כל החבר'ה של הבית חולים. אני צריך למצוא את הילד גם. לא בדקתי את כל המפה עדיין. אין תופעה. פטרשקו, אולי תן לי את הטוב. קודם פטרשקו. הילד ופטרשקו. פטרשקו נמצא דרומה וצפונה. רבה וצפונה. ילד אני לא בטוח איפה. This is despicable. I can't believe I'm doing this.
פטרשקו, נפו. הבית שלו. כאן? הנה. Mr. Petrescu, just 1 minute, please. You again? Go away. Shit. Sir, wait. Stop this nonsense. I know Nurse Crane is here. Shall we speak man to man, you and I? All right. Speak up. Don't you see we're on the same side? We fight to help the poor, sick, and abandoned. I'm nothing like you, Mr. Doctor. Yes, you are. You too believe in providing medical care without charge. You know what we have to sacrifice to make the world a better place. I have to admit your words have conviction. All right, I'll let you see Dorothea. Don't make me regret this, though. אוקיי, נכניס אותנו. There is Petrescu. מה אפשר לסחוב לו? צודור תקרן. כסף זה תמיד טוב. חכה דריל שאני בודק אם יש לך פה דברים מעניינים. ויש לך. The figure of the welcome card. Okay. It's locked. Okay. Gin. Large box of pills. עוד מחביא פה. כסף. יפה שאני יכול לשדוד לו את הבית ככה לידו. לדבר איתו? If you want to talk to Dorothea, you must go across. We've not been for... I am. המצבו? היטיס, יאללה, Do תטפל you בו. need some help, Mr. Petrescu? I am very... Well, I think you do. Take this, and you'll feel better. Free drugs from an English doctor. It must be my lucky day. כן, חביבי, בחינם. אוקיי. What nurses Crane's real name? So Dorothy's real name is not Crane. Like myself and many people in this area, Dorothea is from occupied Romania. That's all you need to know. She seems important to the community. More than you can imagine. The West End does not want to hear of Whitechapel's misery. KNV קסוס? Dorothea is one of מה the זה few נדבר? doing something התחלת about it. לכתוב בקפסלוק? למה לשדוד? צריך את הכסף שלו, חביבי. אוקיי, נראה. קמיליה. Tell me everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost convinced Camellia is an angel. She volunteered to give out our is medical an angel. מה אתה אומר? Are you not worried for her safety? She is as brave as she is tough, and clever too. הוא לרמה 2, אני לא יכול לאכול אותו עדיין. Are you in love with Camellia, Mr. Petrescu? Don't be stupid. If I had met her when I was younger, we would have won our revolution. Petrescu. Who is she, really? Do you know where she's from? She's not from around here, that's all we know. Camellia is not even her name. It's her favorite flower. You say she has no close family. Well, there's that awful poet who constantly follows her around like a lost puppy. A good man for sure, but a very poor writer. כן. הנקודות שלו אצלי. סיפורים מלקוץ. Did you refuse to publish Richard Nethercott's previous works, Darius? Yes, his manuscript is as pompous as he is starched.
No, there's a man who loves the ראית sound את of his הפטנט own הזה voice. של You could have told him so. As a NVIDIA? great writer recently מדבר. said, politeness is the most acceptable hypocrisy. Tell me everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost convinced שאני בלי מסך ירוק, וכמו שאתה רואה זה נראה כאילו אני כן עם מסך ירוק. הם הוציאו דרייבר חדש ל-RTX עם... כן, כן. תסתכל. יש אפקטים למצלמה. אני עכשיו על background removal, אני אוריד אותו, תראה את המשרד שלי. בום, הנה המשרד שלי. בום. המשרד שלי נעלם. זה background removal. ואפשר לעשות גם טשטוש. ככה, שאני כאילו בפוקוס והמשרד, כאילו שיש עומק שדה. עכשיו כמובן, זאת הטשטוש טוטלי. מי? מה עוד יש להם? להחליף את הבאקגראונד, אני יכול להחליף אותו למשהו אחר, לוידאו. whatever. אני יכול לבחור פה תמונה, נגיד... וידאו אני יכול לשים ברקע, יש לי משהו מן המוכן. משהו מן המוכן. נגיד את התמונה של התמנל של היום. ואמפיר, הופ. והנה, ומפיר נמצא ברקע מאחורי. מגניב. הקטע הכי מגניב זה ה-background removal. ויש גם את האוטו פריים. אוטו פריים עוקב אחרי הפרצוף שלי. זאת אומרת שאם אני זז, המצלמה כאילו זז איתי. זה נחמד. כן, מגניב מאוד. חוץ מזה שאני לא יודע אם שמת לב, אבל הסאונד, אתה שמת לב שהסאונד הוא כאילו בלי רעש רקע. אתה לא יכול לשמוע עכשיו את הרעש, נגיד, של המעברים של המחשב שלי. או אם אני אמחא כפיים, אתה לא שומע, נכון? שומע אותי מדבר, אתה לא שומע את המחיאות כפיים שאני מוחא ברקע. או כשאני דופק פה עכשיו. אז גם, זה גם כן חלק מהאפקטים, שזה מוריד רעשי רקע. או אם אני אעשה מקלדת נגיד. שלום לנאו גיימס, נגיד שאני אלחץ מהמקלדת. זה קליק עם המקלדת. אתם שומעים אותי מדבר? את הקליקים במקלדת אתם לא אמורים. כן, דפקתי, לא שמעתם. מה נשמע נאו גיימס? בדיוק עשיתי סקירה של האפקטים החדשים ב-NVIDIA ברודקאסטר. הנה, אני אמחא כפיים. שומעים? שומעים שאני אמחא כפיים? לא שומעים, נכון? גמיר. Tell me more about Camellia. Tell me everything you know about Camellia, זה מדהים. the florist. נושא רעשי רקע, ואתם שומעים רק מה שאני מדבר. Camellia is an angel
She volunteered to give out our medical... אין לי איזה מקדחה פה שתעשה או משהו כזה. הייתי מפעיל אותה גם. Tell me more about comedian. Tell me everything you know about... בסדר, נו, סיפר לנו כבר, יאללה. זה לא מהתנאים. יש לו שאלות. הנה. Tell me more about your political past. I know you fought for your country when it was occupied. זה מאוד גדול הקטע הזה, שאם מישהו נגיד עכשיו, מהמעטון צועק או שרש, יודע מה, אשתי עושה כלים או משהו כזה, לא ישמעו את זה בתוך עולם. מאוד שימושי. זה רדיו ברקע שמשמיע איזה שיר עם קופירייט או whatever. It's a free country again. But it's not the country I fought for. My homeland is not appeased, Doctor. But I still see מה שנחמד בקטע של הסרת רקע זה שהוא מזהה פנים. זאת אומרת, נגיד עכשיו אני מראה את הטלפון שלי, כן? אבל אז רואים אותו, אבל ברגע שאני אוציא אותו מתחום של הפנים שלי, הוא נעלם. קסם! אין לי טלפון ביד? יש לי טלפון ביד. יש לי כוס? הופ! יש כוס? אין כוס. חכם. אני יודע שאתה פה פוקס. המשיך. Do you have any family left, Mr. Petrescu? Children or grandchildren? אפשר ככה לגרום, נגיד לעט פתאום להופיע. הופ! ופתאום להיעלם. אין לי עט. יש עט? אין עט. יש עט? אין עט. מגניב. אוקיי, my mother left us too. Don't be embarrassed, sir. קוסם. If you must know, my own father disappeared many years ago, and I forgave him. It's quite awkward to talk about our families like this, but thank you, Dr. Reed. I appreciate your trust. This war won't last forever. ניצחנו את הפטרשקו הזה עד הסוף, נפתח אותו ונלך לדבר עם דורותיה. I have taught strength and determination to my sons and daughters. I'm an old אז נחזור ברמה 2 ונוריד לו את has הראש. memories of better times to cherish. כן? How did you meet Nurse Crane? How did you meet Nurse Crane, Darius? Why does she trust Darius. I'm her oldest friend in England. Dorothea and I share many ideas about this country and about the country we left. You mean occupied Romania, don't you? Even if not directly, I fought against your enemies. Really? Then perhaps you have more in common with Dorothea than meets the eye, Dr. Reed. זהו, נראה לי כן, נראה לי שחיסלנו את כל מה שאפשר לבדוק אצלו. קמיליה חיסלנו, וחיסלנו. יאללה. Goodbye, Mr. פטרשקו, אנחנו מתקדמים. יאללה, בוא נראה. מה הם החביאו פה בחצר? דלת, שזה טוב. החביאו משהו בחצר בשבילי? גם את הדלת הזאת הם פתחו לי, מעולה. דורותיה קריין דיספנסרי. דברים בשבילי, אני יכול לקחת? יש פה אנשים חולים. להם קורונה. אני אוהב את הלילים של שישי ארוכים. האמת שאני אוהב אותם מאוד. הרבה יותר מאמצע שבוע. באמצע שבוע קשה. כאן. יש פה הרבה תרופות. טוב לנו שיש פה מלא תרופות.
אתם אומרים? מה זה? Better to nurse crane. גילה לנו עוד איזה סוד עליה? כן. האם פיצחנו אותה לגמרי? פיצחנו אותה לגמרי. שלום לתום תומאס. בוקר טוב לך. אתה בול בזמן. מה הם חולים? השפעת הספרדית שלפני 100 שנה. אוקיי, יש לנו את כל הסודות עליה. אוקיי. אני לא יודע אם אני מוכן למלחמה איתה, יש לי יכול. נראה לי שאני בסדר. נראה לי שאני בסדר. נראה לי שאני יכול עליה, אני מאוד מקווה. תריצים. היא עוד לא הפכה להיות... רגע, אני בקטע של לשדוד אותך. עכשיו תכף אני אעזור לך. בסדר, convulsions. אל תדאגי, אנחנו... What do we have here, nurse? Patient Razvan Vasily, high fever running on 3 days. Complaints of יש לו dizziness, חום. muscle aches, and head pain, diagnosed with influenza. Influenza. Aspirin and salicin for the fever and discomfort. השפעת! Liquids for dehydration, כמו but he's שאמרת. having trouble keeping even water down. Thank you, nurse. Anything else I should know? He did lose consciousness recently, but he's never had convulsions like these. He's not convulsing, he's choking. He's not getting any air. Scalpel. Hand me that scalpel. חנקת אותו What can I עם do, doctor? עם המסכה. יאללה. I need to perform a tracheostomy. Short pipe. That Short rubber tube pipe, will do. קדימה. We're going to cut a passage for air through the neck. Yes, doctor. יאללה, תקע לו את הצינורית. He's breathing again, but he's coughing up blood. Internal hemorrhaging. I need to make another incision into the chest cavity to drain the fluids from the lung. Prepare another tube. A thoracostomy. Doctor, we've nothing to fight the infection. We need an aseptic environment. אל תדאגי. Don't question me. What do you suggest? בוא נסמוך עליה. Right then, Nurse Crane. What do you suggest we do? I've no idea. I'm not the doctor. Time is of the essence. We need to perform a thoracic drain. Yes, doctor. יאללה. חשבתי שיהיה לה איזה רעיון, אין לה. זהו, הוא הפך להיות... הפך He's still לזומבי. bleeding, doctor. I'm losing his pulse. The drain must have punctured the intercostal artery. There's too much blood. Are you all right, doctor? Uh-oh. I can't see. ביי. אנחנו לא מצליחים להתגבר על עצמנו. אדם. Let me finish alone. I must... Yes. I have this, nurse. Allow me to finish the procedure. שלום לסופי. I'd prefer to stay and see this through. This is my patient, doctor. I have needle and thread for stitching the wound. Good. The stitches are holding. How's he doing? We're losing him. We've lost his pulse. He's dying, doctor. מת. Epinephrine now, cardiac massage now. Epinephrine. A dose of epinephrine, now. Yes, doctor. הנה. בום. מת. מה נשמע? זהו. הפסדת את הקטע של הקסמים שעשיתי מקודם. We've lost the pulse. He's gone, doctor. מה התוצאה? הוא היה חולה כבר קודם. בדיוק. Everything you could. Is that how you'll report this in your log?
Is this how the war went? Piling up one poor corpse beside the next? חצופה. This was not an influenza-induced seizure. I've never seen symptoms like these on the continent. Neither have I. But the previous symptoms leading up to this attack were the same, indistinguishable from the epidemic. No. There was something more vile in these reactions. Something primitive. There have been numerous reports of mental breakdowns caused by the fever that accompanies the flu itself, Doctor. Yes, but... I'd best take some samples of the blood for analysis. Oh, קדימה, analysis. Analysis. To test my bedside manners. Okay. Boom. Press to wall. Confront door To what תקראי. do I owe this courtesy? יאללה, נראה אם אפשר לקחת לה דברים מפה. קצת כסף This is זה an טוב. unfitting place. It's locked, all right. Locked. You shouldn't be here. איזה רמה היא? 2. אוקיי. I suspect it was more than intuition alone that led you to us. So, טוב. how might I be of service, Dr. Reed? Okay. Can't carry on with this. I've come to stop the blackmail. I've come to put an end to this insufferable blackmailing, Dorothy. Doctor, you think your warnings scare me? I've stolen and plied, blackmailed and lied, but what else am I to do? I'm all these people have. Blackmail must stop. בוא נראה. למה היא לא סומכת על סוונזי באמת? Dr. Swansea שלום is a לעומר sensible טיוב, and מה honest נשמע? man. He wouldn't have refused your friend's טוב, care. אתם עושים מרינגה בשתיים לפנות בוקר, יום It's easy שישי. for you to say, Doctor. These people cannot go to the police, nor to the hospital. They don't even speak גם English. שותים דם They ביום שישי depend on me for לפנות everything. בוקר. אתם נצפות בי. זה כיף לי. תודה רבה. איזה עיוור אני כבר לא רואה כלום בלי המשקפיים שלי בחיי. טוב, בואו נראה. למה עם ליידי אשבורי? מה But הבעיה שלהם? why Lady Ashbury? Why her, of all people? She's pristine and proper, all right. But that she-wolf in יש sheep's דם? clothing טרי murders טרי? the poor for sport. כזה? I have her where she יאללה, belongs, בוא נמזוג. and I'll צד milk דם. her for all she's got. אוהבת אותה? למה את חולבת אותה? מה היא עשתה לה? לחיים חבר'ה. נהדר. The end justified the means. So, the end justifies the means. Is that your defense? I know you're kind, Doctor. Just another fine-heeled, silver-spooned gentleman who was given the world on a platter. איזה You know חצופית nothing היא, of poverty, יאללה. nothing of the shame, the hunger, the loneliness. יאללה, the blackmail must stop. You've convinced me of the sincerity of your actions and their noble justifications. But all the same, blackmail is a crime, and it will stop, Nurse Crane. So, are you going to turn me over to the authorities? Look away, but you resign. Charm, you will forget all about this. I'm ending this right now. פתחנו אותה. Listen very carefully, Dorothy. You will erase from your memory everything you pretend to know about Lady Ashbury and Pembroke Hospital. Let that rich bitch off the hook over my dead Nurse body. Crane, enough. Listen as if your life depended on every word. I know you've a generous heart who gives freely to those in need, but you shall walk away from the shadier streets of your business. I will never abandon... Dorothy, the discussion has come to a close. Your clandestine activities in the Resistance are over. Let it go. I'll let it
Go. איזה מהפנט אני. All gone. יפה. ייי! Mesmerize level up! אני רמה 2. אוקיי, רגע, אז אם אני רמה 2, וגברת זאת היא רמה 2, וכל הסודות שלה פתורים, אז אתם יודעים מה יקרה עכשיו. רגע, יש לנו פה בחורה. מנסה עם בחורה הזאתי. יש לנו שתי בחורות שלא גילינו פה בכלל, מה נעשה? נחזור אליה בהמשך, נכנסות סיבוב קטן. סיריוס. אני לא יודע אם אני יכול להוריד אותה לפני שאני מוצא את כל האחרים. היא חשובה. היא חשובה. מה אתם אומרים? סרי הטה עלן. המחלה הזאת הופכת אותם לזומבים? לא, מה פתאום? המחלה הזאת פשוט הורגת אותם. השאלה אם אני עכשיו אנשוך אותה. מה אתם אומרים? שתות לה את הדם? אני מתלבט. נראה לי שכן. אני יודע הכל עליה. והיא שווה לי 4,000 XP. אפשר. אז זאת אומרת אי אפשר. Oh shit. This one stinks already. Weapons ready. He's dead. Watch it. It's a killer. I'll take it! It's a killer! זה מזל שהייתי עם השיניים שלי, הם עוד היו הורגים אותי. מאיפה הם הגיעו פתאום? יש פה עוד דברים בקומה? תראי עם התיקים אליי. אני אראה שאני יכול להחזיר לעצמי כבר את ה... יהיו מהדלת, יש פה עוד דברים? חשבתי שאספתי את כל הדברים מהקומה. דורתי? אפשר לאכול אותה עכשיו? It's locked. רוצים שאני אחזור לבית החולים. אוקיי. אני אחזור לבית החולים, אין בעיה. דורותי תקועה פה.
להם עותיקים לחבר'ה? איפה פטרשקו? אפשר לאכול אותו? בוא נאכל את פטרשקו. פטרשקו. Hello, Mr. Petrescu. Hello, Dr. Reed. Come on in. מזמין אותי פנים. Yes? Who will assist Dorothea helping our comrades now that I die? טעים מאוד. עכשיו יש לנו מפתח קטן, בטח בשביל הכספת שהייתה לו פה איפשהו. איפה הכספת? אני זוכר שהייתה לו כספת. פה? הנה. ייי. 100 שילינגים! פשי! איזה אוצר! וכינים! ופוהם! של קמיליה. טוב. Go to Lady Ashbury. אוצר יש לו. יאללה, בוא נצא. אוקיי, עכשיו, רגע. עכשיו אנחנו צריכים ככה. יש לנו פה ילד מיגרנה. אני לא יכול עדיין לשדרג, כי אם אני אשדרג לפני שאני מטפל באנשים האלה, הם ימותו. אז צריך למצוא את הילד. ואני צריך לחקור את הדם. אז הילד נמצא לא רחוק. אני נלך קודם לחקור את הדם. הנה הילד. לא, זה לא הילד. הילד באמת. נעבריא את כולם לפני שאני משדרג, וכדאי לי לאסוף כמה שיותר אקספי בדרך כדי שאני אוכל להשתדרג ברמה גבוהה. להיות באיזה רמה, לא יודע, 17, 18 לפחות, כל החיות המסביב במעמוד 16 כבר. אם אני יודע מה הסוף של המשחק, בערך, כן, שחקתי אותו לפני שנתיים, אם אתם זוכרים. בספטמבר 2018 שיחקנו אותו. ספיאנו. רק בבית חולים אנחנו יכולים לעשות את הדבר. אוקיי, טוב. שדרג. לא, הם מקפיצים עדיין. טוב, אין מה לעשות. זו.
יש את הפלייליסט. ספטמבר 2018. 20 ומשהו פרקים. ומפיר. כמעט עד הסוף, כי לא סיימתי. ממש עד המלחמה עם ה... אני לא אעשה ספוילרים. אז אני יודע בגדול מה צריך לעשות. אני מנסה לשחק את זה קצת יותר טוב בפעם, עוד שכבר פספסתי שני רמזים. לא יודע מה לעשות. אני אנסה להעלות טיפה את החוט של השידור. טוב, בואו נתחיל לנוע. בעצם מה שהם אומרים לי זה שאם אני רוצה לגלות את כל הדמויות צריך לחפש יותר טוב. צפונה ואז מזרחה. איתם. You again. יש לו את זה, הוא ברמה 3. לא נפתח לו שום רמז. עם הבן שלו, הבחור הזה. Fancy buying something, sir? You never lose your focus, do you? יש לי כסף. רמה 4. אין לו סודות יותר ממני. אפשר לקנות אצלו. Show me what you have. ריגר. תביא אותו. נתרת, תביא לי. אוקיי. לנסות למכור לו משהו. Fancy buying something, sir? You never... אני יכול למכור לו. Show me what you have. האצ'ט. זאת הוא מוכן לקנות. וואו. טבעת, שעון. איתן פרו, מה נשמע? מה שלומך? תבול בזמן. אוקיי. אנחנו צריכים מזרח ללכת. I know it's hard to believe, but this district has always been wretched. Kill the king. אוקיי. מי זאת? זונה? Change your mind, Mr. Reed? קריסטינה. נראה אם גילינו עליהם משהו. לא. Goodbye, miss. נתקדם. דרומה? זה דרומה. לעלות לשם. יאללה, בוא נחזור לבית החולים. שחררו לנו דלת. זה טוב. נעולה קודם.
יש פה לוחמים. דרך פנייה. אוקיי. אפשר ללכת להסתובב שם בבית קברות. אני לא בטוח שכדאי לי. אני חייב למצוא את הילד. את הילד לא מצאתי עדיין. אני צריך לחזור אליו. אולי גם נבוא להוריד את הדורותי שהיא גם כן ברמה 2. טוב, אני אגיד לכם, נתקדם. To Lady Ashbury. Human blood. Whoever left these marks did so deliberately. Oh, יש פה מפלצות. זה שם תיק. Oh shit. היי, מאיפה הוא הגיע? צצתי אותו. שוק אותו. היי, מה זה? אוקיי, הוא מת. למה פתאום גדל להם ה... מי עוד? טובי שין ווינסנט שין. בוא נעתה.
מי עוד? טובי שין. כאילו עוד לא השתמשתי בזה שלי, כלום. נעבור לזה. וזה. אחי נעדינק. יש שם עוד מישהו, הם באים כל הזמן, מאיפה הם באים? נמשוך אותם. אוקיי, גמור. איזה ביס, איזה ביס. בוא. אין לו ביס. זהו. תיקים של כולם אליי. פה תיקים שלהם. שכינו לי פה אמבוש, פה תיקים, למה אין להם תיקים פה? כאן, היה פה בית. מה היה בפנים? כסף. שלוש, שתיים, אחד. I have this thirst for blood. חסמו את הפינה הזאת. מעניין. נמשיך דרומה. אני הולך לאסוף עוד קצת זה.
כרטיס. אוקיי. קורה פה. יש להם תיקים. יש להם תיקים. יופי של תיקים יש להם. כל התיקים אליי בבקשה. השאירו פה דם, מעניין. מה עם הבניין הזה? יש פה עוד דברים בשבילי? בוא נבדוק. הכל שווה XP. כן. הנה. תחזיקו לי אצבעות חבר'ה, יש מצב שאנחנו מוצאים פה בתוך הבית הזה קצת לוט. אם אין פה כלום זה ימרס. This is despicable. אוי, אני לא מאמין, אין פה כלום. יש פה משהו, הנה. פעם למעלה? I have this thirst for blood. Oh. וואו, יש לו כוח. קצת ציוד, אבל לא יותר מזה, כל השאר ריק פה. היה לנו תיק, ואיפה הבחור השני? לא? לא נטו. I can't believe I'm doing this. זהו. וכמה נקודות היה שווה בסוף? עוד איזה 20 נקודות. לא כזה שווה הסיבוב הזה, תכלס. איסוף ה-XP פה הוא מתיש. מתיש לגמרי.
אבל אני מסוגל כבר להתמודד עם 4 סקלים. 6290. אוקיי. לא חזרו. יש פה ארגז, לא? חסמו לי פה את המעבר. תראו. חסמו לי את המעבר פה, אני לא מאמין. עזרנו. בסוף ניסה מהירה לחדר שלי. רגע. The flower's dying. It needs water. תן לו water. אני לא זוכר את הסיפור עם המים. למה אני לא יכול לעשות מחקר לדגימת דם? אני לא מבין. יש לי הרי דגימת דם. לא, יש איזה קטע... Deep מה העניינים? יש איזה קטע עם הפרח הזה שאנחנו כל הזמן רואים אותו, ואפשר יהיה להתעסק איתו רק... It's locked, all right. אפשר יהיה להתעסק עם הפרח הזה רק בסוף. נעול. לדוקטור סוונזי, ממי? אנקרויד. Pembroke Hospital there, Swansea. Despite the actual emergency sanity situation, the most informative recent case of professional misconduct inside Pembroke. Nurse Gwyneth Brannigan has been found guilty of deniable unprofessional conduct. Thus guilty of engaging a patient. Endangering patient. Okay. Under no circumstances should nurse diagnose and establish a prescription without at least informing the referent doctor about the conclusion. Okay. Yes, Brannigan. הנה קיבלנו רמז על גברת ברניגן. פתח. פה. התחיל לראות מפחיד. קצת ציוד. פרסטרטי. קודאין. ככה חופשי משאירים קודאין מסתובב במסדרונות. שמונזי. מה איתו? הוא מסוק. Not now. סוק. אשברי נמצא פה בסביבה. צריך קודם להבריא את כל החבר'ה שחולים. מה איתה? כל הפלמה אפשר לאכול אותה.
גם... בכך. ממש... Good evening, Mr. Elwood. Evening, Dr. Reed. יש לו עוד איזה סוד, והוא מרמה אחת, אני כבר ברמה 2. או, הנה. Why do you feel responsible for the injury, יכולתי כבר Thomas? לפול אותו What קודם. really happened? I wasn't disfigured by any German shells. It happened during my leave. It was an accident. Okay. Now she killed. Why lie about it? Come on. It's one thing to come back disfigured by the Germans, and it's another to get injured in an accident that could have happened to anybody. Surgery can help you. Beauty is not everything. You can't hide forever. Reconstructive surgery has been very successful for some soldiers. I don't want to wear a bloody mask for the rest of my life. I'd rather stay here and just be forgotten. Oh, הלכתי הרמז עליו. שיט. Tell me what really happened then. I went with a whore שווה לי פחות. in Rouen. Dead drunk I was. כן, היית. The hotel was a שיחקנו shithole. משחק כזה ב-2018, אתה לא ראית? There was a fire that night. Did you start the fire? Damn. Were you trying to avoid going back to the front? That's not uncommon, you know. No. It's just that I was asleep when the flames reached the room. The girl was long gone. Bitch never woke me up. Left me to burn. היה יכול להיות שווה 1,000 פוינטס, עכשיו הוא יהיה בקושי שווה 700. Soldier, do you need assistance? Not really. As long as you remain here, I will make sure you don't have to worry about your health. Don't think you can do much about it. Damage is done. המשחק יצא 2018, כן. כמה הוא שווה לי? 850. הפסדתי 200. דולר. דמת. יש לו עוד סוד. שיט. שיקר שהוא נשרף על ידי גרמנים במלחמה, בעצם הוא יצא בתאונה. דמת. Goodbye for now, Mr. Elwood. נסתי עליו עכשיו. Simpletons, these nurses. Bred with no respect. איתה. 3. בריאה. אי אפשר לדבר איתה. מה איתו? אפשר לדבר איתו, יש לו סודות. I feel better already. סודות. Goodbye, Mr. Hampton. We'll talk again. איך ללבל הזה, אם אני זוכר. אם אין שום דרך לדעת, לא, האמת שאין שום דרך לדעת, עובדה, אני הייתי ככה חביב אליו, ולמרות זאת איבדתי את הרמז. איפה הגברת? Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. זאתי סגורים עליה. אין לה סודות. שומר. שימו לב. קדימה. מקום חשוך. אני בעד.
Why kill me, brother? We could have ruled this land together. בטח. יש לנו מפתח קטן ממנה. זה שווה לנו כמה נקודות. בוא נראה מה היא נתנה לנו. איזה מפתח, לאן, למה? מצאתי גופה. בואו מהר. יאללה, איזה... Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. יכולה? איזה רמה היא שלו? לא סודות עדיין? כן, יש לנו סוד חדש שלהם. Milton cheats patients out of their money at this hospital, Pippa. Are you his accomplice? Yes, I am. Is this your definition of being useful? By abusing the sick and poor? No. It is my definition of getting out of this useless life once and for all. Hawkins. חיים פיפה. כוס, ועכשיו אנחנו נעלים אותה. הופ. היא לא נעלמת. הופ, היא נעלמה. מעניין איך שאני מוצא גופות, אה? Why do you do it? Why not? Most of the sick who paid for a bed are already dead, or will be soon. Don't you see the futility of all this? Who is the real you? Cynicism did not save you. Put a price on hope. In your position, I would suggest a more elaborate defense. Cynicism will not save you. This isn't cynicism, it's realism. Realism? You still need me, Dr. Reed, and you know it. Whose idea was it? What difference does it make? We did it together, and I'm guilty as charged. Answer my question. It was my idea first, even though Milton would say it was his, to protect me. Okay. Pippa Hawkins. יש לה עוד שני רמזים. Goodbye. פיפה הוקינס. בריאה, נכון? כן. מה איתו? ואבלי? לכל האנשים החולים שם, רגע. נטפל בהם. מה איתך? בריא. אף אחד לא עונה שם על הטלפון. I'm quite busy right now, Dr. Reed. בסדר. Do you need my assistance? Don't be ridiculous. I'm... Then you are lucky that I have taken the time to do so. Consider it a gesture of solidarity between professionals. I wish this... סיימנו איתו. כל הסודות שלו פתורים, והוא מרמה 4. יפה. Thank you for your... שלא ימות לנו, צריך לשמור עליו בחיים. מה איתו? מורטימר, גוסוויק. רגע, בואי, את אמא שלו. חולה. Good evening, Doctor. How is my son doing? יכול להיות יותר טוב. יש לה סודות. אין לה סודות. יש לה סוד. אוקיי. Do you require medical attention? Do you know you're the only... כן. Despite what you think about it. Well, at least your reputation seems well deserved. Unfortunately, I can't say the same for this hospital. אוקיי. לא נפתח לה סוד?
כן. Goodbye. ביי. מה איתך? Good evening, Doctor. How is לא my את, son? לא את. Goodbye. זוזי. This hospital seems to be falling apart. But in the Good evening, circumstances, Mr. Goswick. I'm willing to give you... How are you? I'm okay. היי תום, נראה. עברי. יש לנו עוד. עושה לנו רמז עליו. I have to go now, sir. But don't hesitate to contact me if you need any help. זה רמז. הוא ואמא שלו. Fine with me. הם שווים לי, אני רואה את כל הנקודות. שווה לי את כל הנקודות. הייתה גם שווה לי את כל הנקודות. אבל פידיק. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. אחת. Is there anything else that's bothering you? Can I help in any way? Really? Why is now... Unfortunately, you are not the only person who needs help. And Perhaps... הייתה. מו יש לו רמז שלא גילינו. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you later. פידיק. יכול להיות שיש לנו עדיין רמזים שלא גילינו. אהה. דמת. מי כתב את זה? My dear children. שלו, של פידיק. כן, הנה, אוקיי. הסוד של מיסטר פידיק. כן, מיסטר פידיק. רגענו עליך. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening. מה הסוד שלו? Seems worried about your family. You seem worried about the safety of your family. אולי גם אצלהם יש איזה משהו בחדר שלא שמתי לב. Troubles you so much. I cannot give up on my children now. They both need me living. What about their mother? אם יהיה לייב יום ראשון, אולי? She died in 1915 during one of the first Zeppelin raids. We never found her body. טוב. דוקטור, לפני שאני אוכל אותו, שהכל פתוח אצלו. Are you... Well, I won't... Are you sure you... Another... Tell me about... I'm just... I'm a... שווה לי 1000 נקודות. בוא מסתפק, בוא. בוא חמוד שלי. All I wanted was to go back to work, to take care of my children. Okay. Really come out. Good evening, Dr. Reed. Do you need medical attention? Well, the proximity of... Don't take too many risks with your health, Mr. Chitana. And that is a... Mr. Chitana. ברמה 4, יש לנו 5,000 נקודות עליו, אבל אני לא ברמה 4 עדיין.
אוקיי. A medic. Tell me the truth about your appointment as a medic during the war, Rakesh. The regiment administrated by mistake. I had to learn the job on the spot, sir. Very hard, sir, but I rose to the challenge. Do you realize how many soldiers died because of that decision? You should have refused. Yes, sir. I swear I did, sir. But no one listened. When the first wounded arrived, I had to do what I could. It is an unbelievable story, Mr. Chidana. It was a time beyond belief, Dr. Reed. But I'm happy not to deal with the wounded. I prefer caring for the dead now. Okay. Can't impersonate a You doctor. can't impersonate a doctor. You can't improvise a medical education. People could die at your hands. You're absolutely right, sir. But as a field surgeon, it was more like being a butcher. Do you believe you have really helped these people? My ratings were within the averages of the regiment. I saved lives, Dr. Reed. Does that not say enough about triage and war surgery? Okay. Please show me what you have to sell. Of course. It's just trinkets and curios. בוא נמכור לו משהו. הבוט. נמכור לו כאן הבוט. נמכור לו כאן הבוט. לא שווה כלום. לא שווה שום דבר. בגרמיה. הוא מוכר את הנבוט ב100? טוב על הנבוט חביבי. אני אחזור אליך. וואו, יש לי 10,000. It never ceases to amaze me how you, the dead, at the same time. מי עוד צריך טיפול? מילטון, ברניגן, אוסוולד? יש לו כאב ראש לאוסוולד. אוסוולד. איפה בכלל היה אוסוולד? שראיתי אחד שקוראים לו אוסוולד. רופא אוסוולד? סטריקלנד. גוסוויק. This hospital seems to be falling apart. But in the circumstances, I'm willing to give you the benefit of the doubt. לי XP. יש לו סוד. סוד הזה כנראה על אמא שלו. אבל לא היה לי ברירה בסוף. אני צריך להוריד את שניהם. ואמא שלו יש להם איזשהו סוד. אבל... שווה לי כבר 1,000, אבל מה אני לא צריך להשקיע בו בכלל נראה לי. שווה לי עוד 1,000 XP. יש שווה 1,250. נתנה לי מפתח.
לי. עיתון חוץ. חוץ. שם. Buena. Milton. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save סוגר את הלייב? lives. לא, אני לא סוגר את הלייב. Do you need any medical help, Milton? I'm afraid I do. Our job brings us into contact. That's easy. כן. לא עוד סודות. כן, לא עוד סוד. Extorting money. Tell me why you're extorting money from some of the patients here. If a patient wants a bed, he'll have to pay me a little fee. That's all. Where did you get the idea for such an immoral scam? Funny you should ask. The first time it was from a patient who bribed me to get a bed. It's only then I realized I could make a fortune. Okay. Yes, Hawkins. Admit it. Nurse Hawkins is more than your lover. She's also your partner in crime. Of course she is. How else could I tell which bed is free? I need to know that. Have you no shame? Don't you see the city is crumbling down? Today people are ready to pay to get a hospital bed. Tomorrow we may be fighting for food. הרמזים נפתחו, וברמה 2 יש לו עוד רמז. דן. כנראה שאני צריך אצלה את הדברים. זה פיפה. כן, פיפה. מי זה הבחור הזה שאני מסתיר פה? זה? אוזוולד טאצ'ר. זוכר איפה פגשתי אותו? עיתון בלייט. אוזוולד טאצ'ר. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. כדורים. זה unknown הזה. או! שיט! תפסתי את הלחם. תביישי לך. I would ask you to avert your eyes, sir. Or did you not know it was rude to stare? I knew it. Speak up, Dr. Reed. I like a man who speaks his mind. He trusted you. And you're a killer. Compassion only hides your appetite. You killed him. He trusted you. And you killed him. Spare me your sarcasm, Jonathan. You are but newly born in this world. So the accusation was true. כן, היא ערפדית. אולי אפילו היא נשכה אותי, אני לא יודע את זה. No need to apologize. No need to apologize. No need to apologize, my lady. I know exactly what you endure. The situation is somewhat awkward nonetheless.
I have not been observed sustaining myself for many decades. I have to say I'm a trifle embarrassed. Anyway, I have concluded my inquiries concerning your blackmailer. I see. Please excuse my agitated state. Under normal circumstances, I wouldn't let anyone see me in this condition. The case is closed, your ladyship. The person who took advantage of you has, shall we say, seen the error of her ways. So who was it? My lady, the blackmailer was dealt with using the utmost discretion. The culprit's identity is of no relevance. Thank you, Jonathan. That is exactly what I needed from you. You have proven your loyalty, so, as a friend, please accept this small token of my appreciation. Thank you, my lady. If you have an inclination to learn more about vampires or your current situation, I will be glad to aid you in your quest for knowledge. Okay. Well, me. Am I a vampire? A vampire? Is that what I am? Good. Shall we megale? We are. Such a crude word, defined by penny dreadfuls and drunken hacks. No. You are now an Ekon. לא vampire, and אנחנו that you shall remain. Ekon. An Ekon. Are you an Ekon too? Yes, I am. We are the closest thing to what man refers to as vampires. Forget what you think you know about us. So we are Ekons. How can I identify us amongst other vampires? How to put it? All Ekon are vampires. But all vampires are not Ekon. We are but a branch of the immortal tree. Shall we? Voice in my head. I've been hearing a voice talking in my head. Is this some kind of insanity? It feels like the voice of the vampire that created me. Hush. Tell no one this. It would be unwise to talk of such things amongst British immortals. Speak no more of your maker. Oh. You my maker? Excuse my forwardness, but are you my maker? Me? Goodness, no. Only a foolish immortal would create a progeny without taking precaution, and I'm no fool. How could this cause offense? Only the powerful immortals can mentally call to their progeny. No vampire or hunter will sleep easy, knowing that an unidentified elder is stalking the streets of London. Okay. I left for dead. I don't understand. Why was I created and then left for dead? That is a question only the one who made you can answer. It's not normal practice. מסוג של ערפד. I doubt even if you find him, he will answer you. Considering כל האקונים הם ערפדים, אבל לא כל הערפדים הם אקונים. אנחנו סוג שלו. Would it be a mistake? So me being a vampire could have been a mistake. I very much doubt it, Jonathan. Contrary to the legends, it is not as simple to make another vampire by just biting someone. אנחנו מנסים להבין מה ההבדל. ועכשיו נשאל אותה, איך ערפדים נוצרים? I'd like to avoid creating another vampire by mistake anyway. Tell me, how is it done? The process is dangerous. It could even kill your potential progeny. If you did decide to sire an offspring, they must drink of your blood, Jonathan. צריך לתת למישהו לשתות מהדם שלי ואז. אוקיי, זה היה about us. עכשיו עליה נשאל. בת כמה? לא מנומס לשאול, אבל נשאל בכל זאת. I know this is beyond the pale,
but may I inquire your age? Really? And I thought you were gentlemen. If you must know, I'm 27. 27? I've been 27 for a long time now. And 27 I shall remain. יפה. תשובה טובה. זה לא כל האמת. Very well. But I believe there is more to this than you are saying. A lady has to have some secrets. היא נתן לה את And who bestowed upon you הצעירות הזו לנצח? eternal youth? My maker. He left this isle a long time ago. אוקיי, מישהו שכבר עזב מזמן. אוקיי. למה היא הצילה אותנו? בוא נראה. Why did you save me in the canning factory? I could hardly stand by and watch such a promising young blood as yourself be torn to shreds by some gutter scowl. עכשיו שאל אותה מה זה סקל, כי אמרה שהיא הצילה אותנו מאיזה סקל. What type of vampire is a skull? Not a true vampire. The deformed offspring of lesser vampires. It is a shame these creatures run wild, slaves to their baser instincts. And William did not create me? William Bishop wasn't the vampire that created me then? No, Jonathan. Whatever their strength and demeanor, Skulls are the progeny of careless vampires. It cannot be the other way round. הסקלים הם ילדים של ערפדים לא זהירים, שמייצרים צאצאים נחותים. האם סוונזי מרשה לה... Why does Dr. Swansea allow you to feed on the patients of the hospital? Dr. Swansea is a good and compassionate man. He is trying to find a solution for our hunger. Until that happens, he is clever enough to understand that I only feed upon the dying. Okay. Okay, מה עם האחווה שלו? What do you know about this Brotherhood of St. Paul's Stole? The Brotherhood is well known amongst London vampire society. As long as our kind is discreet, and as long as they do not interfere, we have come to a mutual understanding. And no one suspected you of the murders. As you well know, suspicion has recently fallen on me of killing for pleasure. But you have my word, Jonathan. I take no pleasure in taking a life. Okay. Okay. מישהו על לונדון. מה עוד יכול לספר לנו על לונדון? How many vampires are in London? כמה ערפדים יש בלונדון? Immortals are of a rare breed, and we often tend to hide. But you may occasionally meet some of us at night. Okay. Do you know any of them? Have you an idea of the identity of the vampire who attacked me? You mean your maker? No, Jonathan, I have no clue. But I fear he or she is as careless as cruel. To let you discover your new condition by yourself. What do you mean? Every now and then, you may discover an immortal in the deep of the night. But we are a rare and reclusive breed. Our progeny is almost never accidental. Will they all be as affable as you, my lady? I do not see why not. But remember, even the shark smiles before he bites. That sounds like a lesson from experience. Vampire politics are as intricate and sometimes tedious as a game of chess in a gentleman's club. I've learned from experience it is best to decline to play. I've been away from London and England for 3 years. This isn't the city I remember. Things have gone from bad to worse here, Jonathan. I've lived in this city for a long time, and I've never seen it like this. The Spanish flu has hit London that bad. Yes, but it's not just that. I've heard things.
things I've not heard for a very, very long time. There are whispers in the shadows. Something far worse than the Spanish flu is here in the city. What is it you fear? Fear has long since flown this form. But there is something malevolent circling us. I feel fear is merely waiting in the wings. Okay. ישנו צעדי ערפדים. When I awoke, changed, I was chased and attacked by vampire hunters. Prepared and well trained. Though I can't be certain. More than likely, it was the once glorious Guard of Priwen. God of Priwen, נכון מאוד. Once glorious? Once glorious, but still dangerous. They have seen better days, but all fanatics are dangerous. You would be wise to stay clear. They are sworn to destroy our kind. You make them sound like some sort of cult. More a society, and like all the best ones, a secret society. I thought them almost gone, but it seemed they have been recruiting. טוב. אין לנו הרבה אינפורמציות. I bid you farewell, for now, my lady. I must quickly analyze the blood I took from Nurse Crane's patient. עכשיו צריך לעשות אנליזה לדם. איפה הם רוצים שנעשה את זה? בחדר שלנו למעלה. מי עוד חולה אגב? ברנגן. ו... טאצ'ר. איפה טאצ'ר? אני לא זוכר שראיתי אותו בכלל. איפה ראינו את הטאצ'ר הזה? הנה ברנגן. Good evening, Nurse Brannigan. Good evening. Do you require medical... I will be fine. Nurse, you won't be able to help people if you're sick. Take this, and do... I'll try, Dr. Reed. Thank you. יש לה עוד סודות. תחו לה כל הסודות, יופי. איזה רמה היא? 5. Professional conduct. According to the report I read, your unprofessional conduct put a patient in danger, Gwyneth. That's not true. I know when my patient's life is at risk, and I'm more competent than a lot of doctors that I know. Problem is, I'm a woman. I don't see what your gender has to do with your abilities, nurse. Yes, nurse. Because I'll never be a doctor, no matter what my skills. I could make a decision that could save a life, but oh no, that's unbecoming conduct. My support, this is not the place, you are mistaken. נתמוך בה? יש לי את כל הסודות לגבי, אז מה אכפת לי? יאללה, תמוך בה. Have you heard of Elizabeth Blackwell? She was the first woman listed on the UK Medical Register. Change is slow, but it will come. And you will always have my support. שלום לדיפלייס. תמכתי. Shouldn't be determined by sex, skin, or wealth. That's all I'm saying. שיש לי כבר את כל הסודות שלה, אז אני לא בטוח ש... חייב לה משהו. Tell me, nurse, did you know Dr. Tippett was addicted to medication? I suspected this behavior for some time, but never dared to ask him about it. Until the day he confessed to me. Okay. לתת לנו סוד הטיפסט עכשיו? Why would he confess to you about his addiction, Nurse Brannigan? Don't you know you doctors can't hide anything from a nurse? We're always there, even if you don't notice us. Do you consider yourselves our confessors, Nurse Brannigan? I wouldn't dare, Dr. Reed, but I'm intrigued. How did you discover Dr. Tippett's secret? What can I say? I seem to have a knack for discovering secrets. And for hiding them as well. כן, אני דואגת, היא לא דואגת. מאיזה רמה היא? 5, הוא רק עכשיו. Do you approve of his addiction? שנגיע אליה. Of course I don't approve.
but I understand he needs it to fight the exhaustion. Let's hope he'll stop injecting himself once the epidemic is over. And what if he doesn't? Then we'll have to convince him to stop. I believe he's still in control of his addiction for now, but we must remain vigilant. טוב. זה... כל זה פתוח. כל זה פתוח. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. אוקיי. Just a dozen years or so. נראה מה טיפס שווה לנו עכשיו. Good evening, Dr. Tippett. Dr. Reed, any good news to share? הם עומדים קרוב מדי. נראה לא נעים. אל תתחכך בי. זהו, גילי... רמה 2. הכל פתוח, אפשר לאכול אותו עוד שנייה. Nurse Brannigan has been recently accused of neglecting her professional duties. Tell me what you really think about it. This kind of protest is nothing but elitist bullshit. Bullshit. I trust Nurse Brannigan with my life. She has what it takes to be a great doctor. Do you really think she could be the next Elizabeth Blackwell? Believe me, Dr. Reed, a time will come when skill and skill alone will determine who can be a physician and who cannot. יפה. זהו. רמה 2. שווה לנו 2,000. בוא ניקח אותו. בסיבוב. קדימה. קדימה. סיבוב קצר. I'm sorry, Nurse Brannigan. I won't witness the great doctor you were destined to be. איזה מפתח? הנה, יש לו קצת מפתחות. יפה. שלום לאורן, מה זה? מה נשמע? בתמות בזמן. יש פה גופה. תראו, מצאתי גופה. שמישהו יבוא לעזור. פיפה הוקינס, רמה 3. מי עוד נשאר לנו? בחור הזה. אוזוולד טאצ'ר. פה הוא היה. אני לא זוכר איפה הוא היה, לא מדהים. יש לו כאב ראש. החדר שלי. עכשיו זה יהיה לנו. קיוויתי שזה מייצר לי עוד תרופה. מסתבר שלא. סתם מנסה. אוקיי. ובאגים.
Razvan Vasily was infected by Spanish flu, but also has the highly unstable blood of the Scowls. Is the London vampire epidemic transmitted through the flu? I should talk to Dr. Swansea about it. אוקיי, צ'פטר 3, Family History. הגענו לפרק 3, זה לא רע, זה אפקט, אבל... חייב למצוא את הבחורצ'יקה. הילטון. מה זה? I'm tired of your shit, Clay. Winner. What the fuck did you do? All the bloody dogs are gossiping about how my husband has just got that stupid kid. How many times did I tell you to come to 20 before drawing your blade? How can we expect to do proper business and have people obey if you keep killing everyone? They're across you. על מי הרמז? על קליי קוקס. אוקיי, קליי קוקס. אני לא הכל עליו, אבל... He's married to Edwina. 900. יש לו סוד סגור. איפה קליי קוקס באמת? קליי קוקס. פה סביבה. שוב. למטה. במזח, הנה הם פה. או הנה שניהם פה. הנה אוזוורד. איך אני נכנס לפה? הנה הם יוצאים. בואנה. Hello again, Mr. Blight. I'm happy to see Mr. Thatcher is safe, for now. I'm eternally grateful, Doctor. We were total strangers and you helped us anyway. Can't thank you enough, sir. Do you need medical attention, sir? צריך. Do you need medical attention, sir? No thanks, sir. No thanks. Unless you're able to get rid of every rat in London. בריא? רגע, תענה לי על כמה שאלות. You are always welcome at the I'm not giving up on bringing Oswald. Perhaps he needs... Could you speak to him? Why do you stay here now that Mr. Thatcher's back? It's complicated. Can you speak about them? Rats, sir. Rats? No, it's not rats. What can you tell me? War was... Did you know Oswald? No. No, 3. I fought in... Yeah. Okay. זו בריא. There's some questions. Phobia, יש לו phobia. What caused your phobia of rats, Newton? It happened last year following an artillery attack. I was trapped for 2 days in a hole under 2 dead soldiers. Okay. And there were rats. Go on. They started eating me as soon as I dozed. Gnawing at my ears, with fingers, lips. Couldn't move. Couldn't call for help. I see. No, you don't. You have no idea what it is to wake up buried under bodies. Fucking vermin eating your flesh. Oswald. He found me and saved me. Okay.
Goodbye, Mr. Blythe. החבר שלו. Bueno. Hello again, Mr. Thatcher. Do you feel any better now? Yes, this neighborhood. Do you need medical attention? Don't get me wrong, sir. הוא צריך. אין לי את המדיקל, אין לי את המדיקל להדק. שיט. I will see you later. Done. Mr. Thatcher, do you have a job? No. I understand. No. Why were you locked in that? I went by the canal after an hour. כן. What's the argument about? Why did you שלום לאדמירל ארמדיל. Newton wanted me to go to a hospital. איך I can't stand פתרתי being closed את in. Makes me feel like I'm לגגת? suffocating. איזה לגגת? Tell me about your claustrophobia. Has anyone given you an official diagnosis? That's what the bloody doctor said, but I don't. אוקיי. הרמז. לא הבנתי, אדמירל. I don't go to hospital. Oswald, why did you not go to the Pembroke Hospital to seek medical help? I don't trust doctors. All they care about was their careers and processes. I won't be locked in. אז זה הבדיחות האלה שאומרים לזה, Your fear לסטרימרים? of being trapped is not going to go לגמה? away by itself. You need professional help. I've seen enough butchers in white coats to last a lifetime. Hospitals reek of chemicals and death. What I need is fresh לגמה air. בוס? כאלה? חשבתי שכולם מכירים את זה. Do you have לגמה? לגמה, הנה. אני מכיר את זה, נראה, מכיר את זה. מה מצבנו? יש לי יותר מדי סודות לבחור. וואו, לסודות יש לי. Goodbye. אני פתח לנו משהו אצל החבר שלו. או החבר שלו. I cannot enter. שיט. איפה החבר? או חבר שלו. שלו נעלם. או, הנה קליי קורץ, רגע. היי, דוק. היי, אתה בעצמך. יש לו עוד רמז בשבילי. About your wife, חביבי. What can you tell me about your marriage, Clay? Marriage is the sweetest cage, they say. Well, I found myself locked in one with a wild animal. You mean your wife keeps you on your toes? No, I mean, we both have claws and we both love to bite. Okay. Am I right to assume your wife's letter pissed you off, Clay? נסיים איתו. So mad, I threw away the knife she got me when we got married. Your wife gave you a knife as a wedding present. That knife has always been my lucky charm. If I'd had it in my hand when I got stabbed on that pier, I'd not have been wounded. Okay. Lucky charm. A lucky charm? Me lucky charms. I never would have taken you as the superstitious type. We all have our flaws, Doc. Mine's to have my weapon of choice for when the really dirty business comes around. Do you want it back? I don't need it here, but if you'd be kind enough to bring it to me, I'd be really grateful. A grateful שולח אותי להביא לו נשק? I might just find your knife and bring נשק? it back to you to see that happen. I can give you directions, but I'll be surprised if you manage to find it. My hideout isn't meant to be found easily. אוקיי, investigation, יש לו מזל. אוקיי, רמה אחת, יש לנו את הכל עליו. I'll leave you for now, Mr. Cox. יש לנו משימה. איזה משימה הוא פתח לנו עכשיו? איפה זה?
סוונזי. אוקיי, נרוץ דרומה. of the trade. Never say so many. Okay. Dying at the same time. So. להילחם פה עכשיו בדרך, כמובן. קשה. תיקים אליי, חבר'ה, תיקים אליי. איפה התיקים? זהו, אין תיקים יותר? שמות חבר'ה. אבל אני הולך לצד שני, לא? Best be on your way home. I said stay away, sir. Easy, does it? A leech! A leech! The leech has teeth! That leech is lost! הוא יתפוצץ. קדימה, תיק אליי. כוח התיק של החבר שלה. סכין? פה קרוב. למה למטה? War munitions volunteer. זה לא תיק? למה אין לו תיק? Large knife, יפה. This must be Clay Cox's knife. Clay Cox's knife. A
blade. No wonder he wants it back. Join the ranks. החביאו פה כל מיני דברים בפינות, זה ממש חבל. הצטרפו. לפנים. שני חברים. Hey, Doc. You found your knife. I have found the gift from your wife. In that case, you'll be properly rewarded, Doc. Yeah. Clay Cox is a man of his word. I hope that won't make me an accomplice to your future crimes. Who knows what I might do now I feel invincible again. אוקיי, שווה לי 1000 נקודות. יש לו איזה סוד? כבר לא. יאללה. בוא נאכל אותו. איפה אנשים? I killed, extorted, stole. או, פושע אמיתי. Fuck it. I lived the way I wanted. קיבלנו בצ'ט, יפה. נמכור אותו, מעניין. הולכת לאדגר סוונזי. 12,000. מילטון. Good evening, Milton. Good evening. יש לנו כל הסודות עליו, אפשר לקחת אותו גם, אבל יש לו עדיין סוד. יש לו עדיין סוד. I'd like to see your goods. Wise choice. אפשר למכור לו 20 את ההאצ'ט הזה, 31 את ההאצ'ט הזה.
102 וזה 110. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. יש דברים שלא גילינו אפילו. מילטון. Goodbye, Nurse Hawkins. סודות יש להם שלא גילינו. ארונית. שני, לא? לא ארונית. הנה. או, מה זה? ברמינגהאם. How things in the big city. מי כתב את זה? לוסי. For mom and dad. Sis. Things in the big city. Here's the broom. It's a big first. It's here again. Yeah, many cases. Do you remember Miss Sheldon? מי זה נותן לנו? רמז? פיפה, ידעתי. וזה מה? It's locked. פיפה, פיפה. בואי פיפה, יש לנו עוד רמז עלייך. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Leaving this hospital, are you? Are you sure you want to leave this hospital? To become a nurse was a little girl's dream. But in the end, I don't feel that useful. I want more. I want to make things change. Proud that you achieved. This is unacceptable. Patients need you. Patients need you. But you're doing something important here. For all the patients who need your help. We save lives, sure. Each time we send a cured patient home, it's a relief beyond words. But since the epidemic, I feel so powerless. Okay. אנחנו עוד רואים איזה שבען 3,000 ברמה 3. פתחנו. What steps are you prepared to take to feel more useful? I don't know yet. My sister believes that the real fight is in the streets nowadays. Maybe she's right. Maybe this is what I must do. What about Milton Hooks? And what about Milton Hooks? Does he share your point of view? For Milton, any change means more comfort and more peace. I disagree. Okay. If you feel that saving lives is not useful enough, perhaps it means that you've lost faith. On the contrary, my faith has never been stronger. לא יודע מה ההבדל בין We are הערפדים all just אנחנו... too proud to face up to the fact that science הם יודעים רק cannot שאנחנו compete with מסוג God. אקון.
פתחנו אותה לגמרי, היא שווה 3,000, אנחנו לא ברמה לאכול אותה עדיין. אוקיי, אז פה פתחנו הכל, ולפי דעתי... Goodbye, Nurse Hawkins. Daily routine. איפה... מילטון. לא מילטון, בוא, לפי דעתי פתחנו גם אותך עכשיו. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save life. Nurse Hawkins is thinking of Do quitting. you know that Nurse Hawkins is thinking of leaving the hospital? That's not a surprise. We've talked about it already. Does it not bother you? Sometimes I think she may be right. We should run away while we can. Question is, where can we go? Where is it safe? כן, שווה לי 2,000, ברמה 2, הכל פתוח אצלו. אם אני הורג אותו, אני לוקח את כל מה שיש אצלו? כן. 112. יכול לקחת ממנו. ציוד הקטן. אני לא צריך את הציוד שלו, האמת. לא, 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 חביבי, אתה לא הולך לשום מקום. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? הלך עליך, מילטון. הלך עליך. סורי. Pippa, my princess. Pippa, my Get away while you princess. can. For all is lost. ייי, קיבלתי את כל הציוד שלו. הייתי צריך לבזבז עליו כסף. אוקיי. מצאתי פה גופה. יאללה, הולך לסוואנזי. אני כבר ב-14,000. אני לפי דעתי יכול עכשיו להפוך להיות ערפד ברמה 20. משהו כזה. לקחת לו משהו? לא פה משהו? אין לו פה משהו בשבילי? סוואנסי? Evening, Edgar. Could I get your professional opinion? Please speak, but I have something important to tell you. This strain of flu, it's very different from the one I saw in Europe. It's downright peculiar. Really? What makes you say that? Analyze the blood. Symptoms were different. It's so obvious. I've just looked at the blood of one of our recently deceased. I see. Do you have anything more to go on? This disease spreads and looks like the Spanish flu, but its effects differ greatly.
The London strain is different from the continental one. This is very interesting. Did you find something else? Thing I can share? Yes, I have. מגלוטו? לא יודע. תגיד לו כן, מה אכפת לי? Thing I can share. לא יודע, גיליתי עוד משהו? I have a few leads, but nothing I can share for now. I need more time and more evidence. I'd be interested to hear your thoughts on the matter. There's a lot we're not seeing here, but it is spreading, and quickly. If we don't act, the whole city could be lost. But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here in front of us. A weapon of choice. What on earth do you mean? Why, you, my dear boy. With your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. זה לקחת אדם שלי? It's too dangerous? I turn London into my realm? I have thought about it. It's too dangerous. It's too dangerous. But the risk of infection using vampire blood could compound the situation. I know, but your blood now carries remarkable regenerative properties. With our minds and your blood, there's nothing we couldn't cure. We'll discuss this more later. Thank you for your time. No, thank you, Jonathan. But as I said, I needed to talk to you. Okay, no. I have some rather bad news. Bad news? Yes? I'm afraid it's your sister. My sister? She's to be buried this evening at Whitechapel Cemetery. Your mother published the obituary this morning. I see. I'm sorry, Jonathan. Please accept my condolences. אוקיי. שמתחיל. שלח אותי הנה, שלח אותי לבית הקברות. כמו שאני, או לשדרג קודם. בערב? Reach the Stonebridge Cemetery. I need to talk to you. Please do so. Okay, Nurse Crane will not come back. Nurse Crane will not be returning to Pembroke Hospital. Oh, really? Really? She seems such a very capable woman. She blackmailed Lady Ashbury. She was blackmailing Lady Ashbury. Thought she was murdering patients as some sick upper-class game. Nurse Crane was playing a dangerous game. She's lucky Lady Ashbury abhors violence. Okay, סיפרתי לו, לא סיפרתי לליידי אשברי, מעניין. Hospital financed by a vampire. So you manage a hospital financed by a vampire? Yes, Pembroke was founded by Lady Ashbury. She's also our largest donor. כן, כן, הוא יודע שאני ערפד, הוא הביא אותי. מתוך ההבנה שאני ערפד. How did you meet her? A convenient yet expensive way to have a fresh supply of blood on hand, day and night, don't you think? All vampires drink blood by nature. Me, I praise the lady's exemplary moral fiber. If I may inquire... גם מכיר את הליידי אשברי הזאת ופר שלה ומעריך אותה. And offered me the position. היא הקימה את הבית החולים. It's been a very profitable partnership for both parties. הנה, הוא מסביר עכשיו שיש ביניהם שותפות. Do you know anything about the vampire hunters in the East End? Without a doubt, it's the Guard of Prewen. Zealots to the last man.
They come from? Where do they come from? Once they shared the Brotherhood's ideology on non-intervention, but they concluded vampires were a scourge. They're definitely well organized and equipped. They're extremely dangerous and not to be trifled with. To them, you're a feral beast, and I, your accomplice. Yeah. Okay. Well. פרטים שלו. ברמה 6. אנחנו יודעים את כל הסודות שלו. בחור הזה, אני לא מבין. אי אפשר, אנחנו לא יודעים לרפא כאבי ראש, לא מיגרנה ולא כאב ראש. הילד הזה עדיין לא מצאנו אותו. לא טוב חבל, עד שהוא לא יותר פנאש. ממה אחת, גם צריך לרפא אותו ולאכול אותו. שלום. Succeeded, reached the sanitary. Succeeded. לא יודע שאני להרוג אותו. אין איזה קוויק... We'll talk later. אין קוויק, וכאמור. טוב. עכשיו השאלה היא האם ללכת או שדרג. לפני שאני הולך לשדרג אני חייב אבל לטפל בילד, אז תכלס אני צריך לחזור לווייט צ'אפל, למצוא את הילד איפשהו באזור פה. בין המרצ'נטס האלה. למצוא את הילד. בדרך לשם אני צריך לעבור חברה לפה. אז אני אוכל לשדרג. I never thought I would have to attend my murdered sister's funeral. Mary, I can't forgive myself. I'll find the truth about what happened to us. I swear. זה החדר שלי. אני לא רוצה להיכנס פה שנייה. צ'אפו. יאללה, איפה האנשים? הופה. ג'ו פיטרסון. Can't you just look the other way this week, Joe? Come on, we can sort it out, right? It's not my call, Barry. איפה הילד? הנה.
לא. ריבון. שיט. פוז. זה לא כאן. אין לי מה לבוא לבית הזה. אין פה אף אחד. לא ילד לזה מתחבא. It's not my call, Baron. You pay one way or another. Please, Joe. How long have we known each other? מדרגות. פה שיקור הזה. בית שלי. When science fails you, this elixir will give you faith again. הבן זוג שלה זאתי. או, הנה, בנג'מין פארמר. מגרנה. והבן שלו פה. עייפות. הנה. בוא. How are you, boy? I'm not your boy, all right? Now piss off. Do you need assistance? There you go. Let's hope nobody steals it from you. Very funny. Have you heard anything about Nurse Crane and her dispensary? Nurse Crane? Yeah, I heard she's doing all right. Connected and protected. עדיין יש לו כמה דברים, אני לא יודע. שחר סטנקר? מה הוא כתב? מה הבעיה שחר סטנקר? 4 לפנות בוקר, אתה ממש משועמם, אה? כל הרמזים שלו סגורים. לא טוב. טוב. Goodbye, young man. Me? I'll not die in some piss-stinking alley reeking worse than a week-old lavvy. Someday you'll understand. You've wasted your life away. אתה אומר שחסטנקר באמת? The wet boots will be proud of me. I won't end up another drunk arsehole littering the streets. Not me. יש לנו תרופה בשביל... לאן הולך? Me? I'll not die in some piss-stinking alley reeking worse than a week-old lavvy. The wet boots will be proud of me. Someday you'll understand. One red cordial can be the answer to Your all your life away. problems. Good evening, ladies. I'm afraid not, Mr. Reed. מצבו. אין לי תרופה למגרנה. תודה רבה, פלאש. ברוך הבא. יש לו איזו תשובה בשבילנו? אין לו. A gun, alcohol, and a bad temper מה make a יש לנו terrible תרופה cocktail. למגרנה? בבית שלנו. צפונה. Science fails you. This elixir will give you faith again. השתגעת, $100. מעול. תודה רבה, פלאש. בוא נתחיל ב-1-1, מה אתה אומר? זמן להצטרף. אני בן 47, פלוס.
לא צריך $100, חבר'ה, 4 שקלים להצטרף למועדון. תאמינו לי, זה מספיק. בכיף. בואו. יכולים להיות חברי מועדון מיוחסים, יש לנו כמה רמות של חברות במועדון, אתם יודעים. נשתה כוסית דם לכבודכם, בסדר? בוא נמזוג. חיי הערפדים שבדרך. אין לנו חלוקת מודים פלאש ב-3,500 סלים. זה יהיה בקרוב, אני מניח. טוב, מה רצינו? להכין לו תרופה. בואו נראה. אפשר להכין לו תרופה. עייפות. חית. עדיין לא יודעים איך מכינים תרופה. זה בעיה. מה יהיה? מנסה. גיליתי עדיין את גיליתי עדיין את התרופה לכאב ראש. איזה מין דבר זה? אבל למיגרנה לא גיליתי, לא יאומן. יש בכלל עוד בן אדם שלא גיליתי. 2 אפילו. יש פה איזה גברת. K4NT. הערבית שלי לא משופשפת מספיק. אולי באנגלית? זה גם קטן מדי הערבית, אז אני לא מצליח לקרוא. אנגלית אולי? מה אתה אומר? דרפר, אתה לא סגור קצת על ערבית? זה קטן לי מדי לקרוא את זה, חבר'ה. תכתוב לנו באנגלית K4NT. אז גם כן יש לו כאב ראש. אנמיה. לאנמיה יש לנו תרופה. לאנמיה יש לנו תרופה. ספסיס, הנה אנמיה. רגע, צריך לחבור אליו קורצ'יקו, טפל בו. נמצא. דוקס. מזה רופוס. נצימו. טוב, אין ברירה. גם אין ברירה. אין ברירה, חבר'ה, אין ברירה.
אני בן 47, פלאש, שאלתם מקודם, 47 פלוס. וכמה אתם? נריה ופלאש. התחלתם כבר בוומפיר או שאתם עוד לא בעניינים? או, K4NT, היי. K4NT from Dubai, welcome. היה בן 25. תן עליך נריה. מה אתם אומרים? איפה מתחבא לי הבחור הזה שעוד לא מצאתי? אי אפשר מאוד, אפשר לשנות איתך ב-3,500 סאבים. כל 500 סאבים אני מחלק 5 מודים. אתם אומרים? איפה הבן אדם מתחבא? קדימה פלאש, תביא עוד חברים. צ'יק צ'אק. בוקס אוף פיס, למה לא? שטגן שס. קיצור, נעשה לנו עוד איזה 400 סאבים ויש חלוקה של 5 מודים. לכל 100. אחד. משתעל פה. מה אתם אומרים? תחו לנו פה את ה... זה סגור? מה? כן. היי, הוא שירלי וליפסי, מה שלומכם? סגור כאן. שירלי, אני מחפש איזה מישהו. אלברט פלמר. אני לא מחפש אותו. אמור להיות פה עוד מישהו. בחורה עם כובע שאנחנו מחפשים אותה. בסדר, אנדרפר, אתה פה בתור מוד. ושירלי. יכולים לדאוג לכל הבלגן. לא? שמה אתם עולים? אם לא בשביל לדאוג לבלגן. יש פה עוד בחור עם קרחת. לא פלאש, כבר שאלת, הסברתי איך מקבלים מה, לא? זה היה די ברור, אני חושב על זה. וכמה אתה מוד? פלאש, סליחה. אני כבר קורא לך מוד. אולי שב-3,500 באמת תהיה מוד. למה זה מאיר לנו בדלת? אפשר להיכנס פה או משהו כזה?
בנג'מין פאלמר. When science fails you, מה הייתה? שירלי, תעזרי לפלאש, הוא מתקשה. מתקשה מאוד. יש לו בעיה ביכולת הביטוי העצמי שלו. Good evening, my dear colleague. מה אתם אומרים? מה מצבנו איתה? אולי תגלה לנו איפה החבר'ה? אוי, סודית זאת לגמרי. Have you any news on Nurse Crane and her dispensary? I can't believe that people are naive enough to trust her medicine. She's just a shady nurse with good connections. פלאש, בעיות הבנה וביטוי עצמי. Goodbye, Miss Swanborough. בסדר, אנחנו Perhaps we'll talk again. מקבלים גם אנשים עם בעיות בהבנה. אין לנו בעיה. בנג'מין פאלמר. איפה מתחבא הבן אדם האחרון? יש מצב ש... כאן איפשהו ואני לא רואה אותו? כבר הייתי רואה אותה מזמן. טוב. עוד 75 נקודות. אחרונת לשדרג. מה קורה פה? נעול. זה הבית של הגברת קריין. הופ. מה קורה פה? דריוס פטרשו. אנחנו יודעים שהוא כבר לא בחיים. כבר שלא נעלמה. קורה איתה. תגידו לי שהיא נעלמה. רופא לעייפות. אני חושב שנשארה לי אחת מקודם, או שכבר בזבזתי את הכל. היא כאן? איפה היא? היא נעלמה. היא נעלמה. אני לא מאמין. נעלמה. It's locked. הארגז של הנעול. אז רק שנחסל אותה. דם בכל מקום. זה? מה זה היה? ראיתם? מה זה? הוא כאילו מסתובב. לא. מה הדלת פה? פתחה הדלת. לא, מספינה לוקט. גברת לואיס. Nice, good quality. Come on, take a look. Don't be afraid. 4. זה חתול. מה זה שם? גברת פופה. איפה העיתונאי? אולי פתחנו משהו אצל העיתונאי. גם שם, בוא נראה. בואי נעתה. Good evening, Doctor. איזה רמה הוא? 4. Have you any news of no... I'll never know what goes on in that place. פתחנו הכל, לא עדיין סודות. Goodbye, Mr. Darby. Farewell. טוב. מה עם האזור האדום?
הסתובבתי בו, נכון? אולי אני רואה. נראה איזה ומה? הנה, מה רמתם? 15. מה 15? יכול להוריד אותם, אני מאמין. כמה הם? וואה. שיט. נרדפו אחריי? בוא. אי אפשר להילחם פה. זה קטע. אוקיי. אחד הלך. מה איתו? אומייגוד, הוא חזק מדי. טוב. זה אומר שהם לא רוצים שאני אכנס לפינה הזאת. שני מסכי מחשב הם לא מתאים למחשב שלך. אין מה לעשות. אין מה לעשות. תחליף עם מישהו שמסכים מתאימים. מה לא מתאים? הם גדולים מדי, הם קטנים מדי. חיבור שלהם לא מתאים. מה לא מתאים? אני מדבר. חיבורים? איזה חיבורים יש לך? אתה יכול לקנות מתאם. איזה חיבורים יש להם? אני הלכת עליהם? קיבלתי 5 נקודות על זה שהרגתי, זה לא מספיק. הם יהרגו אותי, חבל על המאמץ. אני הולך מסביב. אני צריך להשיג עוד 70 נקודות. קטנים, ולי יש רק גדולים? מה זאת אומרת? החיבורים קטנים? פה אפשר להיכנס לו. עכשיו בגלל שמטתי כל המקומות יהיו שוב עם... סיריוס. צריך להילחם שוב בשביל לעבור פה? אוקיי, דרומה. כלום. נעבור לדוקס.
נעשה את זה בריצה דרומה מפה. בואו נאסוף קצת ציוד. הנה פה עכשיו יהיה לי מלחמה קטנה וייתן לי את ה-70 נקודות. אני מקווה, הנה כאן. איפה הם? הם לא בחיים? או הנה. Look lively! It's on murdering bastard! תן לו ביס. איזה רמה הם היום? עתיקים. אפילו כסף עליהם קצת. מה קורה? אני אמות. ביס. אוקיי, זה היה שווה 20, 50. אמרנו שאנחנו מחפשים את רופוס. באמת שאני לא זוכר איפה רופוס. ושנמצא אותו במהרה. שפתוח פה. פתוח פה. יש פה משהו? כן. כסף. רופוס דיגבי. מצבנו עם דיגבי. דיגבי, יש לנו את כל הסודות שלו. איזה רמה הוא? רמה 4.
גדול עליה סל. דפוס, דווינה. קליי, דווינה. מישהו בכלל ברמה נמוכה? שכחתי כבר. 3. סטלה אנחנו לא יודעים. פופוס רמה 2. דייסון דלייני, אפשר להוריד אותו. נוריד את דייסון. איפה דייסון? הנה דייסון. נראה. Good evening, Mr. Delaney. What? מה? עוד סוד. Goodbye, Mr. Delaney. יש לו סוד, למה יש לו סוד ואני לא סגור על הסוד שלו? Welcome back, Doctor. What can I do for you? לא, יש עדיין סוד. Goodbye, Mr. Watts. It's a good thing you haven't seen me now, Mum. You still working at this hour? זאת יש סוד התורה. Goodbye, Miss Cavendish. טוב. הם סודות. מול. You know, it would be nice to see each other outside. רופוס. הנה רופוס. וואינה. Good evening, Mr. Fishburne. Yeah. סימור, לא רופוס. אוקיי. Goodbye, Mr. Fishburne. זה פה. This is despicable. למדת בתוך ה... או. כן, לגמרי. אוקיי. עוד 40 נקודות. איפה התיקים שלהם? שווה כל שקל. אוקיי. 20 נקודות, 25 נקודות.
אוס דיבי. צד שני. הנה הדינק. Where Oh! אני לא מאמין! למה לא תקעתי קצת דם? טוב, לפחות הם ייתנו לי את ה-25 נקודות שאני צריך. אני לא ללכת קודם לנקודה היא ששלחו אותי מבחינת הסטורי. שימו. הנה אנמיה. שלום ילד עם אנמיה. Evening, Rufus. Evening, Mr. Reed. Do you need help? A real doctor caring about me. A real doctor treats everyone the same, Rufus. I don't know what to say. Thank you, sir. Thank you. Okay. 2. הרבה סודות אבל. פוס. What can you tell me about this region? It's all about... Have you... אנשים פשוט לא יודעים מי הם. So long, Rufus. It's locked, all right. טוב, יש לנו את הגברת הזאת. איניד. עולה, אנחנו לא יודעים איפה היא בכלל. טייבל. קיריאס. 15,000 נקודות. בואו נלך לשדרג. יודעים, איסט.
אוקיי. בואו נתחיל ככה. האם זה עולה? 220 ל-265 דמג' זה הכל? רגע, זה של דברים הרבה יותר חשובים. Generation. מה יש לי פה? ולא. שתיים. האולטימייט שלי צץ אותם נעלה ל-2000 אגרסיב לא ל-1000 190 בלאד ספיר sphere blood which can pass through the enemy in front of you. רגל, משחק גוסט אוף צושימה, אני רוצה לשחק גוסט אוף צושימה, אבל לא הגעתי לזה, אני אשחק בגוסט אוף צושימה, מה זה? F300, drain blood to heal, tactical shadow of evil, cavalry, meter, 40 damage, 20 damage, זה עולה 1000, יאללה, תביא את זה, סיפור של הקפיצה, פנסי, והקפאה, אוסנן, 3 סקנד, 1300, תביא את זה, אולטימט, זה, הפרים, הגנה, ,300 הגנה, 5 שניות,
לא עלות. אוקיי. יש לי כסף לאולטימט. אולטימט הזה שמפוצץ אותם. קאבר 99. מה זה יעלה? יש לי 3,000, זה יעלה 2,000. ושכחתי מה. This cloud shadow. Cloud will explode. Heavy damage. Blood. שדרג את המשיכות שלי, 2,000. זה עולה 3,000. Sphere of blood. 230 בלד. זה לוקח בלד. עדיף את הפיצוץ לפי דעתי. או אולטימט, אולי עדיף שדרג את האולטימט. ו-2,000. 1,300. דמג'. אוקיי. יאללה. כן. 20. בוא נראה מה קורה לעיר שלנו. וואו. Disappearance in Whitechapel. כל הגופות שנעלמו. נקדו למצב קריטיקה. אלה בסטייבל. זה בסיריס. או, אני חולה פה. מיגרנות. הולד והדייק. טוב, זה מה שאני אצטרך לתקן. מיגרן, אוקיי. פתיג אחד אני יכול להכין. פתיג אחד וכל אחד אני יכול להכין. יאללה. פתיג וקוד. פתיג. אחד. קוד אחד. אחת. שתיים. שלוש. זהו. אוקיי. מה עם זה? לימיה. יהיה לי אחד, מה אכפת לי? ואלקטרות. גם יש לי אחד. אוקיי. זה נראה טוב, איזה עיניים ניהול. אוקיי. רמה 20. בוקר טוב, גברת. בוקר
טוב אדון. ופה. אפשר לעבור פה. על מי הוא יורד? בכלל לא מפחיד, נכון? אוקיי. אם אני זוכר את הדרך בעל פה? לא ממש. פה ימינה ואז שמאלה. Serious. Area is serious. Serious like heart attack. יש פה מישהו. אני חזק עכשיו. יש פה משהו בשבילי? ה-20 זה חתיכת רמה. שאני גם מחזיר לעצמי חיים, אז בכלל מצב טוב. עוד כמה חבר'ה. אני אנסה את ה... מה? אוקיי. אבל שלא מצצתי לו את הדם קודם קצת. שומע קול של מפלצת? אוי. רמה 5, סקלים רמה 5 למטה. במכה יש לי ברמה של להרוג אותו במכה אחת. הכל סגור. סטאר גיימס. צופים, כן, מה לעשות? שחקתי אותו משחק לפני. שנתיים וקצת. אפילו שני צופים לא היו. אז ככה שנצר אותו. יש פה איזה דלת להיכנס, משהו. זה מכתב.
איזה מסמך. משהו שיגלה לנו עוד איזה סוד על מישהו. תומאס חזר. יש פה, בסוף פה קצת ציוד, אתם אומרים, לפני שאנחנו ממשיכים. קצת סרומים, קצת עניינים. אז נקדם את הסיפור. אני רוצה ללכת עכשיו להלוויה של אחותי. אחות של ג'ונתן. יש פה ציוד יופי. תיק. וואו. הבהיל אותי. נשמע לכם שהוא הבהיל אותי. הורג אותם במכה. במכה בודדה. It's locked, all right. די נעול. צורח. הוא התפוצץ. אשכרה התפוצץ, העיניים שלו עפו מהמקום. או, שלום. תפס אותי, הם אוכלים אותי, מה זה? תן לו ביס, תן לו ביס.
הרגו אותי. בשתי מכות. שנייה לפני זה שחזרתי את כל הדם ואת כל זה. אז היה. מה בכלל עושים שם? מה הם מגינים? טוב. הם מוצצים את הדם. עלילת. כמה מאמץ השקעתי בהם, It's locked. ספר של השפריצים או משהו. מי יכול להיות בעל המפתח שמחזיק את המפתח לארגזים הנעולים? התפוצץ, ראיתם? וואו.
לא, לא, לא. לא, נו, מה זה? מה יהיה עם שירלי? עדיף שם בשעה 5:15 בבוקר רע. מה אתה עושה רע בשעה כזאת? מילא אני הפד, אבל את? הכי כיף לדרוס אנשים ב-GTA? אני לא יודע, זה הכי כיף. אני לא יודע אם זה הכי כיף, יש דברים יותר כיפים. איך הראייה הזה בכלל בחיים, כל המקות שהכנסתי בו. יש שם שוב, כולם בחיים. כן, הם כולם בחיים שוב, אני לא מאמין. אני לא יכול להחליף את הנשק שלי ליותר טוב? כרגע אני עם הנשקים כאילו הכי משודרגים שיש לי. יכול להחליף לרובה. אקדח, אני לא יודע אם יש לי מספיק... באמת שזה אחלה דווקא נשקים האלה. וכמה כדורים יש לי. 96 דמג'. אין לי כל כך כדורים. ריפסי, מה עם קריספי וחברת הגלילות? יש בעיית נזילות. בואו נעשה עם השוטגן. היי! מי זה? למה הוא מדבר אליי? אוקיי. לא, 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 לא. לא. האם אני אקנה סוני 5? בטח שאני אקנה סוני 5. כשיצא GTA 6. ועל ההצטרפות סימן שאלה.
5:20. אני רואה שכשאני חוזר, אני לא חוזר עם כל הסרומים. שומר. ואין טעם להישאר פה. טליה, רם גוד. מה שלומך טליה? עדיין שם גוד? טל, כמה יוזרים יש לך? אולי נעשה שוב את הקסם שבו אני עושה כאילו יש לי משהו ביד ואז פתאום יש לי את... ראיתם קסם כזה? לא ראיתם כזה קסם. יפה, נכון? יש לי עוד כל מיני קסמים כאלה, זה באדיבות NVIDIA. הארי פוטר פרייר לי, כי אין לו NVIDIA. טוב, תחזיקו לי אצבעות, אני מקווה שיש לי מספיק. יש לי מספיק. כמה אני? אני בן 47 פלוס. אוקיי. בוא נמחזר משהו. החזרנו. יאללה. נתקדם בסיפור. לא הזמן להרוג את האריה שם, את האריה, את האחברות למטה. שיש פה מעבר. מעבר? יכול להיות. רגע. הנה פה, לא. שנייה. איפה היה מעבר? מסביב. שמה? I have this thirst for blood. I can't believe I'm doing this. מן שלה בן 78, מזל טוב. זה העיניים שלו אדומות. עיוור. הם שומרים על הכניסה או משהו כזה? יש פה? מעבר. מעבר סודי.
בלי יותר מדי עניינים. וואי, איך הוא פגע? תיקים אליי. יש להם אחלה תיקים פה. יש שם עוד חבר'ה. בחור עם השוטגן. אוי! אני יודע לראות חביבי. אני לא יכול לשרוד אותו. פוצץ, בום. התפוצץ. אוקיי. נמשיך להתקדם. My dear sister, I don't know if I have the strength. לאן נתקדם עכשיו? וואו, אנחנו את כל הבית קברות בשביל להגיע לשם. אשכרה לא זוכר את הדרך, אבל זה מבוך. אז לאט לאט. סקלים ברמה 14, זה לא רציני. What do you want? Somebody help! What do you want? הצלתי אותה? הבחורה עם הכובע. Are you all right, miss? I don't know. Who were those people? They wanted to kill me. Why? They've lost their minds in the epidemic. They won't come back for now. You seem to know a lot about them, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm investigating this disease. I am Shaoshun. Shaoshun? Thank you so much for helping me, Mr. Reed. I must go to the cemetery now. Goodbye. כדאי לך. הצבא? אין לו בראש. אוקיי, לכי. שלום לך, יאללה. פה כסף? מה יש פה? או, שמאל קי. או, יכולנו לקבל ציוד מרמה סגור. טוב לנו. משהו בהמשך בטח. או, כמדה. טוב, בהצלחה לך.
אוי, נו, באמת. מאמין שהם כמעט הרגו אותי. I have this thirst for blood. הולך בוא. בוא הנה, בוא הנה. שלום לכם. באמת. מה זה פה? לשבור את כל ה... ההבה זה נחמד. מצקל 15. זה מכה או זה? התיק שלו. זהו. סתם. כלי קוקס. זה לא מתנה כלי קוקס. זה פה. טיפץ. כל אלה שמשכתי. לא מגיעים לפה. ביד. הלוויה תכף פה. זאת מילטון הופס. מיד. שבזבזתי אבל הרבה אמצעים.
מדי בזבזתי. כ5, בסדר, 5 זה בסדר. הגעתי לפי דעתי, נראה. כמעט. מישהו? Since I can't reveal myself to my mother now, I must find a discreet spot to attend the ceremony. Okay. אני אמור לעמוד פה. הנה הלוויה. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. We commend unto thy hands of mercy, most merciful Father, the soul of our sister departed, and we commit her body to the ground. Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust. Why kill my Mary and stick her here in this cold, god-awful place? These are the legal requirements for the epidemic, madam. Oh, Avery, I feel so tired. Please take me home. Yes, madam. בואי לנחש, היא קמה עכשיו. יוצאת מהקבר ואני אצטרך להילחם. Oh, Mary. What have I done? What have I done? If I could only change one thing. One thing. This is a nightmare. זה עיניים לי או לא? Jonathan, there is nothing you can do but accept it. What brings you here? I thought you could use the company. I am so sorry for your loss, Jonathan. לילה טוב, סימן שאלה. זאתי ליידי אשבורי, היא גם כן אקונית, סוג של עבדית. She was kindness incarnate. I feel like hypocrite. It sounds like a bad joke. She was a good person. Vibrant, full of life. She was kindness incarnate, my Mary. You're a good person, Jonathan. And a young Ekon. A newborn cast into the night without so much as a candle to guide your way. She had been scouring the most dangerous parts of London in search of me. And it led to her death. Jonathan, don't. I still hear her last thoughts. They echo in my head. Her mind shattered. And it haunts me. Jonathan, stop. Listen carefully. כאילו אני מחזיק You משהו. must come to terms אז with פתאום this. You must learn זה to נהיה live with what טלפון. happened. How can I?
Tell me how. How is it possible? Tell me. Is it so easy to take a life every night and then just smile and nod at those you spared? Don't you see? You're doing the work of our enemies, feeding your remorse. We are weakest when we grieve, and the guilt blurs our senses. And so this is why you're here, to warn me. You felt this pain yourself. You too have endured this. I don't want to lose you, Jonathan. I've lost so many friends. Loved העיניים שלה נראות קצת יותר טוב מהעיניים שלו. Pray for Mary's forgiveness, if you must. והיא ותיקה כבר בעניינים. I'll follow your advice. I'm not a religious man. You may be right. Follow your advice. Thank you, my lady. I will. Good. But be careful. If I found you here, others may too. What should I do then? St. Mary's Church is not far from here. Go there and make your peace. Find the solace you need. My lady wants me to confess. No, Jonathan. It's you who wants to confess, I think. St. Mary Church. טוב. יש פה עוד משהו שאני אמור לראות? צריך לשבור. הרגתי אותה? אחות שלי, כן, המשכתי אותה. תחילת המשחק. אין פה כלום? כל הקרבים האלה שאני שובר, זה לא שווה לא נקודות, לא... שמה זה פה? שמה הם פה? לא אפשר לשבור אותם. פה נעול. אוקיי. צריך לעבור דרך האזור האדום. תנו לנחש. צריך להילחם. יש פה בית שלי. ייי. אישה שילינג. ממש נדיבים פה. חינים. קפוצים. אוקיי, העלילת unlocked. יפה. אני יכול רגע. Great. אני יכול לעשות upgrade לדבר הזה. כן, אני יכול. כמה יהיה שווה לי בדמג'?
106. 116. הוא עושה אבזורב של דלד. נגדיל את הדמט שלו. עכשיו 185. בואו נראה, זה 110 ו-104, זה הכי טוב. עדיף לי לעשות כזה דבר. החליף לה את זה למיין ופן שלי. או זה עבד מעולה. סטן אפשר לשדרג אותו. לשדרג אותו. סרבי נטיות. טוב. כאן זה. סופך דעה מצוין. סר. ידית. אחת. האמא יודעת. לא, מה לא ראית האמא יודעת. 3 ידיעות. טייני. סתם פוינט 15. לא, זהו, יש לנו פה סתם פוינט 23. אוקיי. מה עם סייקל שזה? סליחה, גם שזה. שדרג, לא יכול לעצור. מילטון סגן. או! דמג' 360. 396 בדמג'. או. 432. זה דמג'. אוקיי. עכשיו אנחנו מדברים על דמג' רציני. אין לנו שום בלאד אבזורפשן. רק דמג'. טוב שזה חכם. עכשיו קצת פה. זה טוב לנו. בבולץ. שלום לך. Stop now!
מבין. ווסט. ממש זה טוב. And off to church he goes, a newborn seeking divine consent to lick the blood from the soft and pointy crown. Who are you? Make yourself known. Newborn, you reek of guilt and pointless זה הבחור עם האצבע הגדולה. Shed your skin, forget your old weaker self. What do you want from me? Ascalon does not approve of lone wolves who bring unwanted eyes to our pastures. So your name is Ascalon? Ascalon's will is vampire law. Learn them, abide by them, or I shall return as your judge. Jesus, these immortals try my patience with their plans and unsolicited counsel. God walks with me. Oh shit. הם הורגים אותי. This man stunned me with his faith, his crucifix. This is not good news. גם הם. תציעו. כאן רצינו להגיע. סגור. You are blinded by your false faith, imprisoned by your daily routine. לאן הוא רוצה להגיע? פה. Yes? What is it that you want? I'm sorry to disturb you at such a late hour. No worries, my son. I'm still quite awake, having just returned from a funeral. Yes, I know. I've forgotten what I wanted. I don't know. May I help you, child? You seem somewhat perturbed. I haven't the strength to cross the threshold. I wish to pray, to cleanse my soul. The church is shut by order of the bishop. But I'm still the vicar of St. Mary's, if that is any use to you, my son. Is the personal matter? No need for a kind here. No need company. Personal matter. You seem to me a good soul, Vicar. But this is a personal matter.
There are no secrets from God, my son. If your heart needs comfort, consider me your chapel. For I can be as silent as stone. Words for only. This is private concern. This is a private matter. It's for only. I've words for one departed. They're not for living ears to hear. Your eyes burn with rage, yet I see the pain that lies beyond. I am here to lighten the burden of all God's creatures. Whatever you tell me is between us and the Lord. Very well, priest, as you seem quite adamant. Open your heart, my son. Tell me what burdens you. With whom do you wish to speak? Sister, just like that. It's not your concern. She was my sister. You seem so troubled by the loss of this girl. What happened to her? Okay. And she was murdered. It was an accident. She has been laid to rest. She was murdered. She was murdered. I see. And how are you feeling, my son? I feel responsible. She died because of me. She could feel better. I feel responsible. I feel responsible. The pain is consuming me. I have a final question for you, my son. This is of the utmost importance. Ask your question, Vicar. What words would you like to say to your poor sister? To find out who's responsible. I swear it was me. Please forgive me. I killed you. There's no excuse. My dear Mary. Forgive me. Edry. You have been heard, my son, and your burden will lighten if your words are sincere. Go in peace now and live your life in the way she would have wanted. זהו? speaking of. זהו? זו להוספיטל? טוב חבר'ה, 6 בבוקר. נראה לי שזהו להפעם. בוא נגיע לבית שלנו רק. לאיזה כדאי להגיע? I confessed to that vicar. Do I feel better? Only time will tell. Pay me a glass and I'll be gentle. Pay me a bottle and I'll be nasty. You are blinded by your false faith. שאנחנו בטוחים שזה שמר לנו ככה טוב. אבל צריך ללכת לישון. בשביל לקום באיזה שעה נורמלית כמו 12, 1 בצהריים, פחות צהריים. אז ליהנות עוד קצת מהשבת. אתה אומר. פיל. לא פיל להכל. לא יכולים ללכת לישון, אנחנו יכולים להישאר פה.
ככה. כן? אני אגיד לכם לילה טוב. אוהב את עצמי. עושה לכם מנגינת פרידה. אז תודה לכל מי שהיה פה. לילה טוב. בת שלום. Are you scared? I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you can go. Time will catch you before you know. Are you afraid of the dark? Are you scared? You know, I am you.